כאן יותר קל לדבר, אז אנחנו מיד נצא החוצה ונסתכל על המקום שבו אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בעצם בקצה הצפוני של שכונת תלפיות. יש להקפיד לומר תלפיות ולא ארנונה, שתי שכונות נפרדות, שכונות אחת ליד השנייה. אנחנו מערבבים ביניהם, אנשים מערבבים ביניהם כל הזמן, אבל אנחנו כאן לא באמיתים לטיולים, אמיתים לטיולים מקפידים. מצפון לנו נמצאת שכונת תלפיות צפון, שהרחוב המרכזי בה נקרא על אחד מוותיקי תלפיות כספי, שהיה מוותיקי התלפיות, הרחוב הראשי של תלפיות צפון נקרא על שמו. וכל המכלול הזה של כחמש שכונות פלוס המכלול הזה פלוס הרחבה של רחל ינאית בן צבי שנמצאת משמאלנו, משמאלי לפחות, ממש קרוב אלינו, הם חלק מהמרחב הדרומי של ירושלים. חלק מהדרום של מרחב ירושלים אולי, כי בעצם לא מדובר ממש בשכונות שהן שכונות שהן חלק מעיריית ירושלים, מרחב שכולל תלפיות צפון, תלפיות, ארנונה, שיכון מלאכה, גבעת אליהו שלא כל כך מצליחה, ורמת רחל שיושבת במקומה. והמכלול הזה הוא בעיניי תמיד צריך להתייחס אליו כמכלול אחד. זה סיור שאני מאוד מאוד אוהב לעשות, להסתכל על רמת רחל ממבט רחב וארוך, שבו אנחנו רואים את הכל. ואיזה כיף שיש עמיתים לטיולים שמוכנים לעשות מסלולים כאלה, כי רוב הקבוצות שאני מכיר בתלפיות עד רמת רחל הם כבר לא איתי, אז זה זכות גדולה. אז אנחנו בעצם מתוכננים באמת בחמש שעות לנסות להבין את המכלול. אני לא אכנס בהכרח לכל פרט ופרט, גם מקוצר יריעה וגם מקוצר הידע שלי. אני כן אומר שנעשים מחקרים מאוד מקיפים עכשיו על רמת רחל, ואני מקווה שבקרוב כולנו נוכל ליהנות מהם. אבל המטרה שלי זה לספר סיפור, כשהמוקד של הסיפור שלי הוא מה שאני מחזיק כאן, אני אשתדל גם להקריא מכאן, וגם יש לי דברים בטאבלט שלא הספקתי לצלם. אני קורא לזה הקיבוץ שבליבו ירושלים. בעצם המקום שלנו רמת רחל, התפקיד של רמת רחל, ממש לידינו עובר פה קו 7, הקו ההיסטורי שעוד משנות ה-30 מחבר את ירושלים עם תלפיות ורמת רחל. ומבחינתי כסיפור שלי בסיפור הזה מתחיל ב-2002 כשעשיתי קורס מדה ברמת רחל, ותפס אותי העיקרון הזה שאני עולה על קו אוטובוס בירושלים והוא יוצא מהעיר. מה קורה פה בעצם? שיש פה מחוץ לעיר, בתוך העיר, אחר כך גם מוקמת הר חומה ורמת רחל היא ממש מוקפת על ידי ירושלים, והסיפור הזה תמיד ריתק אותי מהבחינה הזאת, רק בגלל המוזרות שבסיפור הזה. אנחנו עוד נגיע לשאלה מה הופך את רמת רחל לחלק מירושלים, האם היא חלק מירושלים. ואנחנו יכולים לראות פה את המפה פחות יותר עדכנית, לפני שנתיים פחות יותר תצלום אוויר. היא הולכת מאוד להתעדכן כשהולכים לבנות כאן מסביב, בעיקר על הכביש הזה, הכביש שמוביל להר חומה. זה כביש שהולך להיבנות עליו, הוא יהפוך בעצם לרחוב. החלק הצפוני שלו יהפוך לרחוב. באופן יפה, גבעת הארבעה, שבעבר, לפני 67, הייתה מעבר לגבול, הנה, המוצב הירדני הידוע לשמצה, שנקרא על שם גבעת הארבעה, על שם החמישה שנהרגו ברמת רחל, ככה זה תמיד עובד עם מספרים ציוניים, זה אף פעם לא המספר הנכון, אז דווקא היא תוכרז לשימור. אז מחליפים שטח בשטח, ודווקא את השטח של גבעת הארבעה, שהוא בעיני יפהפה, אז לפחות הולכים להגן עליו ולשמור עליו, אבל הקטע הצפוני ילך להיבנות, ורמת רחל פשוט תהיה מוקפת בבניינים מכל כיוון אפשרי. מה שעוד מחדד הרבה שאלות לגבי רמת רחל, רק להבין את המכלול שבו אנחנו נמצאים, לא יודע אם אפשר לראות את זה במצלמה כל כך, מפה מתוך, זה מפה מ-47, הורדתי את זה מהספר של פרופסור יהושע בן אריה, אז אנחנו יכולים לראות את מנזר סן קלוד שעדיין נמצא שם, מצפון פעם נכון, עכשיו אני זוכר נכון, צפון תלפיות, וממש רואים לך הרצועה הזאת, רצועה צרה של תלפיות, ארנונה, חווה, מה שהם קריית מוריה, בניין ומלאכה, רמת רחל, רצועה צרה מאוד, חוץ מקטע אחד שבו יש גם את מקור חיים, שבעצם צריכה לעמוד לבדה במלחמת העצמאות, גם בתרפ"ט. תמיד עולה השאלה איך יוצאים מכאן, וגם בתרפ"ט וגם ב-48, איך יוצאים מהמכלול הזה כשאי אפשר בעצם לצאת, כי בעצם אנחנו רוצים לעלות צפון, אז זה היה בסיור הקודם שהעברתי, אנחנו מגיעים לאזור מושבה גרמנית קטמון, המחנות הצבאיים, מחנה הצבאי הראשון שמתחיל כאן, מחנה אלנבי ממש לידינו, ובמקטע הצפוני של האזור הבריטי הזה יש לנו את תחנת הרכבת,
האזורים האלה של בווינגרדים, בריטים, בשילוב עם אוכלוסייה ערבית חזקה, שיושבת, עוינת, יש לומר, ב-48, שיושבת לידינו ומשתלטת על אותם בווינגרדים, מנתקים את גורם ירושלים למשך כמה ימים, וגם עוד כשהבריטים נמצאים פה, אני קופץ רגע ב-48, אנחנו חוששים לפנות את הילדים דרך המתחמים הבריטים, כי לא סומכים על ההגנה של הבריטים, כשאנחנו מדברים כבר בחודש מאי. הרעיון של לפנות את היישובים ממש עולה עם המתקפות החזקות אל גוש עציון. ובין היתר, בין הסיפור של יישובי דרום ירושלים, מתחיל מבצע קלשון, שבשלושה זרועות אמור לתפוס את הבווינגרדים ואת המקומות שבעצם מנתקים בין אוכלוסיות יהודיות שונות, ומצליחים לחבר את רוב היישוב היהודי ברצף אחד, למעט העיר העתיקה, אבל רוב היישוב היהודי נכנס לרצף אחד ואחיד שמאפשר הגנה לפחות, גם יש מצור על העיר ירושלים, לפחות ירושלים עצמה מלבד העיר העתיקה, בקו תקשורת אחד מאפשר העברת תגבורות, מאפשר הספקה, מאפשר פינוי של פצועים, ילדים וכדומה. אז מבצע קלשון הוא זה שמאפשר בעצם את החיבור הזה ממש עם קום המדינה, כשבסיפור של רמת רחל, כן, בסיפור של רמת רחל הוא גם קשור בטרגדיה, אמנון רוחין, גיליד רמת רחל, מפקד ממם בכוח שתוקף את כובשת מחנה אלנבי בשבת שמיד אחר קום המדינה נופל, לא הרוג הראשון של רמת רחל, גם לא הרוג הראשון במלחמת העצמאות של רמת רחל, אבל הפינוי של הילדים ברמת רחל במלחמת העצמאות שהתעכב, הם אומרים, מצערים, הם מקבלים פקודה לפנות את הילדים ביום שישי, זה לא מתאפשר, כי בעצם לא סומכים על כך שאפשר לפנות דרך הקווים, והנפילה של אמנון רוחין מסתיימת גם שמחה על שחרור האזור, גם הרווחה על כך שאפשר לפנות את הילדים ואת הלא לוחמים, יש להקפיד לומר לא לוחמים כי גברים ונשים נשארים להגן על רמת רחל, ועם זאת בצער כבד מאוד על נפילה של בחור אלם שהיה מילדי הקיבוץ, מראשוני המצטרפים בפלמ"ח מרמת רחל, שירת ברמת רחל כאיש פלמ"ח, כבן הקיבוץ גם, ו נופל ממש במלחמה על הבית כדי לאפשר את הפינוי של הילדים, ולכן אני תמיד, הדרכה אני תמיד אתחיל כאן. שמתי לב שקפצתי בין תקופות ודורות שונים, אני משתדל לעשות את הסיור הזה כרונולוגי עד כמה שאפשר, למרות שהוא גם צריך להתחשב בגיאוגרפיה מסביב לנו. בוודאי אני מתחייב שלא לשמור על רצף כרונולוגי במה שקשור למלחמת העצמאות, ואנחנו נטפטף אותה מדי פעם, כי הסיפור שלה הוא גם מאוד מאוד כבד, והוא גם מקשר לאתרים גיאוגרפיים מאוד שונים, וגם מאוד סיבה שאני אציין בסוף, שבעיניי הסיפור של מלחמת העצמאות ברמת רחל הוא לא סיפור שבהכרח חייבים לספר אותו בצורה כרונולוגית. אז זאת ההקדמה שלנו כאן, ומעבר לזה, הרצועה הזאת שאנחנו רואים פה במפה, היא גם הופכת להיות רצועת הגבול שלנו עד 67, כשאנשי רמת רחל מתבקשים על ידי המוסדות לתפוס את כל הקו הזה שעכשיו הופך לבתים, לשכונות, לארנונה הצעירה אני חושב קוראים לזה, אבל כל הקו הזה ממזרח למפה המנדטורית שאנחנו רואים כאן הופך להיות בעצם קו הגנה של ירושלים, כשבניגוד לקו הגנה של 48 של רמת רחל מדובר בקו הגנה חקלאי שמאפשר תפיסה של המקום, ועוד נרחיב בעניין. אני רוצה שנתקדם קצת לכיוון תלפי, קצת נשנה אווירה, ושם נדבר ונסביר מי הם קצת נדבר על הרקע להקמת הקיבוץ. גם, את בחרתי, אני לא יודע מה, אני אגיד את זה. כן. שאלת הבהרה חשובה, נעצור רגע, שאלת הבהרה חשובה, לפני שנמשיך, למה בחרתי דווקא להתחיל כאן? אז יש לזה כמה סיבות, גם היסטוריות וגם אישיות, אז מבחינה אישית אנחנו עומדים ליד פיסה פושקה, שבה עבד עד סמוך למותו הצלם יורם אמיר זיכרונו לברכה, ואחיו, זה הפיצה של אחיו, וגם אפשר לראות פה לא מעט מעבודות האמנות של יורם, חלונות עץ ירושלמים שהוא עשה, ויורם הוא אחד האנשים הראשונים שלימדו אותי על הדרכת טיולים בירושלים, לא את הקורס עצמו, אבל איך צריך להתייחס לירושלים. בסיור הראשון שהעברתי, הייתי בשוק, ירד גשם כבד מאוד ביום ירושלים, ואז קיבלתי אס-אמס שפתחו גלריה לאמנות, ככה פגשתי אותו,
אז אני תמיד מתחיל, המקום הזה מאוד יקר לליבי, אבל מעבר לזה, כדי להבין בעיני את הסיפור של רמת רחל, צריך לדבר על דרום ירושלים. גם בהיבט של הקמת המרחב הדרומי של ירושלים בשנות ה-20, גם בהיבט של המלחמה מתרפת ועד תש"ח, שבשניהם הסיפור של רמת רחל ותלפיות קשורים אחד בשני, לא סתם הם בנויים ביחד. ומה שקורה מכאן ואילך, הקו העירוני והקשר של רמת רחל ששומרת על הקו העירוני מכאן עד הקיבוץ לכל אורך הדרך, ושאלות של פיתוח ושימור שגם הן קשורות עד היום לשאלה של הקיבוץ, העדפה של הבנייה על החקלאות, דילמה מאוד מאוד קשה וכואבת. מכל הסיבות האלה כאן אני חושב שנכון נתחיל את הסיפור כאן, וגם כדי להבין את הדרך שהחלוצים האלה עוברים, הספר של עמנואל בר חיים ממייסדי הקיבוץ נקרא בדרך לרמת רחל, אני אנסה להקריא קטעים ממנו, ואני חושב שבשביל באמת להעריך את העבודה של החלוצים האלה אנחנו צריכים קצת ללכת ברגל ולחוות קצת את המרחק. מחנה אלנבי היה שם, לא? כן, זה הכיוון של מחנה אלנבי, לא בטוח לגבי הגבולות המדויקים שלו, אבל פחות או יותר קשור למרחב הריק שאנחנו רואים לידינו, ליד תלפיות צפון. שני מחנות צבאיים גדולים שיש לנו במרחב, מחנה אלנבי ומחנה אל אלמיין, שנמצאים פה במרחב, והם חלק מהמרחב הבווינגרדי שמצד אחד שומר על ירושלים תקופות מסוימות, וערב מלחמת העצמאות מאיים על המרחב הדרומי של ירושלים. אנון רוחין שנהרג בקרב הקשה על הכיבוש המחנה הזה, שנמסר לערבים, נמסר לאויב על ידי הבריטים, מאפשר בעצם את הקשר הראשוני והמתמשך בין המרחב הדרומי לעיר ירושלים. כשאני אומר המרחב הדרומי, זה לא בדיוק חלק מירושלים, כן? תלפיות ורמת רחל הם לא בדיוק חלק מירושלים, רמת רחל ותלפיות יסופחו לירושלים מיד אחרי מלחמת העצמאות, ובעצם כל המרחב הזה, כל המרחב הזה כולו של הדרום, הופך להיות חלק אינטגרלי מירושלים. מי זה, מי זו רחל? רחל אימנו? כן, כן. יש שאלות הבהרה שאני עונה עליהן כי צריך, ויש שאלות ש... כן. חלומות ארנונה, זה יושב על איפה שהיה פה מעברת תלפיות הגדולה, ולפני שחפירות ההצלה, העמיתים המתונים השתתפו בזה, כי מתחתיו זה חושף עד המשך של עמות המים שמגיעים מבוכות שלמה. כן. והארכיאולוגיה גם חלק מרכזי בסיפור של רמת רחל. חלק מהותי בסיפור של מייסדי רמת רחל קשור בזה שהם גם שותפים לחשיפות ארכיאולוגיות, ולא סתם יש גן ארכיאולוגי גדול מאוד ברמת רחל, זה חלק מהנרטיב של חזרה לארצנו שהוא מאוד מאוד חזק בקיבוץ עד היום. אנחנו נמשיך. טוב שאתה תספר אותו אתה, כי אני לא הולך לספר את זה. לא, לא, כי זה באמת לא מתחבר לסיפור. יכולים להגיע להמון המון סיפורים מכאן. רק נציין שאומרים שהסיבה שהרחוב הזה שימר את הצורה הישרה מאוד שלו קשורה למנחת הגרמני שהיה פה במלחמת העולם הראשונה, אבל היסטוריה לא חסר כאן. הוא היה בביתר? לפי המפות זה נראה שזה רחוב ביתר, זה גם מתאים. ואפשר לבדוק את זה. המפות שאני מכיר זה רחוב ביתר. אבל אפשר לבדוק אם אתה חושב שזה דרך חברון? אני לא יודע, אבל פשוט... אתה תבדוק רק הבוקר, אז אנחנו נבדוק. חבר'ה, לא להפריע לו ברצף הזה. אבל חוש ההומור, אנחנו מדברים על ביתר, ביתר היא ברית יוסף טרומפלדור. וביתר, יוסף טרומפלדור מיוצג על ידי שני מחנות, אפשר להגיד מיוצג על ידי שני שירים. אם זה ביתר של ז'בוטינסקי, למות או לכבוש את ההר, שזה גם מתייחס לביתר ההיסטורית, אבל גם ברית יוסף טרומפלדור, ויש לנו את רחוב ישראל אלדד שי בצד ימין שלי. ואם זה השיר של אבא חושי, דרך גבעים, דרך גבעות, דרך הרים, רץ לגאול את שם תל חי. תמוד את תל חי יש לנו כפר גלעדי על שם ישראל גלעדי, הרחוב שנמצא משמאלנו. ושני הזרועות האלה מעלים על נס את יוסף טרומפלדור, אם כי כאן הנרטיב שמנצח זה הנרטיב של עוד תף, ברית יוסף טרומפלדור, ולא הנרטיב של תת, גדוד העבודה על שם יוסף טרומפלדור בתת. כשאנשי גדוד העבודה הם אנשי העלייה השלישית ברובם, אבל יש להם חברים, מורים,
כן, נגיד אנשי גדוד העבודה, כמו בתמונה כאן, שפה בתמונה יש לנו פלוגת ירושלים של גדוד העבודה. גדוד העבודה מורכב מפלוגות שיושבות בחיפה, יושבות במרכז, יושבות בירושלים, מקימות את תל יוסף, מקימות את עין חרוד, מקימות את הקיבוצים הגדולים, בניגוד לקבוצות של העלייה השנייה, הם מקימים קיבוצים עם משפחות, מקיבוצים גדולים. ולנו בתמונה אנחנו רואים את הפלוגה הירושלמית, שמטרתה של הפלוגה הירושלמית היא לבנות את ירושלים. הם חצבים, הם בונים, במרכזם אחד מהדמויות הבולטות, יצחק שדה, בולט בכל דרך אפשרית, הוא דווקא נוטש את ירושלים, אבל מהדמויות האלה יוצאים עמנואל בר חיים שמקים את רמת רחל, ומרדכי שלום. יצחק שדה נחשב מומחה למחצבות. כן. כל פעם כשהוא קיבל ביתה מהנהגת ההגנה, אז הוא התפרנס ממחצבות בכל הארץ. כן, כן. מי זה בתמונה יצחק שדה? ממה שאני יודע, יצחק שדה צריך להיות במרכז, אני... הוא הולך להסתיר. שישים מימין. אנחנו נדבר על זה, אנחנו נשלח את התמונה. התמונה הזאת נמצאת באינטרנט, קל מאוד למצוא אותה. אז בין הנרטיב של אנשי גדוד העבודה, אמרתי שהם נשענים על אנשי העלייה השנייה. אנשי העלייה השנייה הם המורים הרוחניים שלהם. לכן יש קשר הדוק כל כך בין העלייה השנייה לעלייה השלישית, אז ברית יוסף טרומפלדור, ואנשי ביתר, שהרחוב הזה, דווקא הם כזכו בנרטיב, ומי שמכיר את הוויכוח המפורסם במרכז ירושלים, כיצד לכתוב טרומפלדור על שם הרחוב, האם בטט, האם בטף, ולכן הרחוב היה רחוב הגידם במשך הרבה מאוד שנים, עד שהוכרע בסוף לכתוב את זה בטט, לא רצו לריב, אבל פה לפחות יש לנו כאן איזשהו מרחק זמן, שני דורות, שני ישראלים, בשני דורות שונים, במרחק אידיאולוגי רב, אבל אני חושב שהכל בסופו של דבר מתנקז לנקודה אחת, וכאמור, גדוד העבודה, ברית יוסף טרומפלדור, וגם השמו של הקיבוץ, אנשים שהצביעו את חותמם על ירושלים, תרתי משמע, מי שמכיר את ה... לא, זה הפוך. זה מה שהיה גן המנורה, גן הסוס, בור שיבר, יש לו עוד... בור הכנסת. בור הכנסת, בור קהילת ציון. מלא את המשבר להצרחה. כן, אני חושב שכיסו את כל השמות של הבור הזה, פחות או יותר, שנבנה בשביל לבנות מלון, מלון קהילת ציון, וגם שימש כמחצבה, כי אם כבר בונים יסודות, חוטפים יסודות, בניגוד ליום שאנחנו בזבזניים, אנחנו חופרים יסודות ומשליחים דברים, לפעמים את הפסולת, אז דאגו לחפור יסודות לבניין וגם לסטט אבנים כדי לבנות מהם. למה להרוס? ואנשי גדוד העבודה מובילים את עבודת החציבה והבנייה בירושלים, בין היתר גם כאן. קו 7 עוד נדבר עליו, קו היסטורי. אני מאוד מקווה שבחילופי קווים ומספרים הולכים לשמר את הקו הזה שכמעט 100 שנה נוסע פה. אז הם משאירים את חותמם על ירושלים, ו... הסיפור שלהם מתחיל באמת בי"א באדר 1921, עולים לירושלים, בהתחלה גרים בגבעת שאול, שם יושב המחנה הראשון שלהם של פלוגת ירושלים. כן, הגדוד מחולק לפלוגות, זה ארגון מאוד מאוד מסודר, יש בו גם ויכוחים אידיאולוגיים, יש בו גם שאלות האם מותר לחבר גדוד להיות חבר מפלגה, כן או לא, וזה גם אחר כך יגרום לאחד מהטרגדיות של הגדוד הזה והטרגדיה הראשונה של רמת רחל בהקשר הזה. מה שאני מחזיק כאן, מישהו מזהה את המקום? בתמונה שאני צילמתי, אז אולי אני ניסיתי לצלם את המיקום יחד עם הפריט המיוחד שבאמצע. אז ברחביה איפשהו? זה ברחביה. הצריף של בן צבי? זה צריף, אבל לא של בן צבי. המקורי? לא. של רחל. לא. זה צריף אחר, זה לא הצריף של... של הצריפנות? זה הצריף של גדוד העבודה. כן, של גדוד העבודה שם. גדוד העבודה מתיישב במחנה רטיס, אחרי שהם עוברים לגבעת שאול לתקופה קצרה וגם עובדים שם, הם משאירים את העבודה בגבעת שאול במחצבה, את העבודות הראשונות שלהם, ועוברים למחנה רטיסבון, מחנה שמתפרס, רחוב הזה אבן גבירול. הצריף הזה הוא בדיוק מול הכניסה האחורית של המוסדות הלאומיים, מה שהיה פעם משרד ראש הממשלה של בן גוריון. שכחתי לצלם את זה, האמת זה קרוב משפחה שלי שגר ממש ליד, וגם הסיפור שלא קשור לקרמת רחל, שלח לי גם תמונה פעם של כל חברי הממשלה יוצאים מהמשרד ממש מול הגדוד, כי הולכים להתייעץ עם הנשיא בן צבי, אז יוצאים מהמשרד, ישיבה עם בן גוריון, והולכים ברגל לצריף של בן צבי. למה צריך לנסוע במכונית? צריף אחד? כן, כן, חבורה. 15 שרים, אני אחפש את התמונה, אני אשלח לכם. קיבלתי אותה מאיש מאוד יקר, אילן אזרחי, חוקר ירושלים ורמת רחל. ואם מדברים על אילן, שעדיין גר בבית הזה, ממש ליד הצריף של... הוא היה מעורב בגילוי של הצריף. רגע, נחזור רגע לצריף. יש משהו שלא יש לו. הצריף, מה שאתם רואים, זה המשולש הזה שנחבא בין הבתים. ומה שהבנתי מאילן וגם מג'וחה מרמת רחל, שבין המורים שלי לסיפור הזה, זה שהצריף הזה בעצם לא היה ידוע כמעט 100 שנה. יש שם משולש, תלכו לרחוב אבן גבירול, תראו שם גם שלט של המועצה לשימור אתרים. הצריף לא היה ידוע במשך קרוב ל-100 שנה.
פשוט השתמר באורך פלאי לחלוטין, בלי שמישהו תכנן או אמר או שאמר שדווקא צריך לשמר, מישהו כנראה משתמש בצריף הזה. ולפני כמה שנים התגלה שבעצם זה גג ממש אותנטי ומקורי של הצריפים שהם פיזרו ברמת רחל, מה שמעלה המון שאלות, כי הם העבירו את רוב הצריפים לקיבוץ כשהם עלו על הקרקע ב-26. למה הם השאירו את זה שם? אני לא יודע בדיוק מה הסיפור, אבל זה שם, וזה מספר סיפור, וזה מראה שהסיפור של רמת רחל, אני לא סתם מספר על רמת רחל, גם כשאני מדבר על המושבה הגרמנית, וגם כשאני מדבר על הר הצופים, וגם כשאני מדבר על מרכז העיר, ועל רחביה כמובן, רמת רחל נמצאים בכל מקום. גדוד העבודה נמצאים. גדוד העבודה, קיבוץ, האמת הם גם קוראים לקיבוץ. אני אראה עוד מעט מסמכים, הקיבוץ נקרא גדוד העבודה. הם הקימו את האוניברסיטה העברית. הם בנו אותה. הם בנו אותה. יותר מזה, מי שמכיר את הבניין המקורי של הפקולטה למתמטיקה. מה מיוחד בו? יפה כזה. לא. בטבע. ורוד. אדום, כן, אדום ורוד. והם חוצבים את זה במיוחד. זאת אומרת, אנשי רמת רחל, רק הם יכולים לחצוב את האבן הזאת ולבנות את זה. כל אבן בבניין הזה נכתבה על זה אנשי גדוד העבודה רמת רחל, שמו של הקיבוץ הרבה שנים. היה גדוד העבודה רמת רחל, זה הגדוד, זה הפלוגה, זה התיישבות. כשהם מקימים את ההתיישבות ב-1926, הם בהתחלה, במשך כמה שנים קוראים לה ההתיישבות. כי יש את גדוד העבודה שפועל בירושלים, ואנשים שלא יכולים לגור בשכונת הפועלים ליד בית הכרם, יכולים לגור במרכז העיר, ופועלים בירושלים במסגרת ההסתדרות ומסגרת עבודת הבנייה, ויש את ההתיישבות, שזה איפה שאנשי גדוד העבודה גרים, שתי ישויות שמתמזגות להם. עד שבוחרים שם למקום, ועד שגם כשבוחרים את השם רמת רחל בשבילם, המקום עדיין נקרא גדוד העבודה רמת רחל. ואני חייב להזכיר את הבית הזה, מקווה שפה רשמתי כמו שצריך, רחוב קק"ל 19, בית של שמואל בריסקר, הספר. המספרה הייתה שם, אחר כך הוא כל שנה הוא היה בונה עוד, כל כמה שנים היה מוסיף עוד קומה לבניין, עכשיו יש 4 קומות לבניין. בקומה העליונה גר אילן אזרחי, משפחת בריסקר שינתה את שמה, הבאתה את שמה לאזרחי, אילן הוא הנכד, ועדיין גר בבניין שסבא שלו בנה. לא סתם הוא חוקר את תולדות רחביה, המשפחה שלו ממש מקימי המקום. והסיפור של הבית הזה הוא סיפור מאוד מאוד מיוחד, כי שמואל בריסקר רצה לבנות בית, קנה אדמה ברחביה, ולא היה לו קשה לבנות מזומנים בשביל לגייס מזומנים לבניית בית, והיו לו לקוחות, הרבה מאוד לקוחות מגדוד העבודה, הוא היה הספר של גדוד העבודה, הספר הגדודי, נקרא לזה ככה, והוא עשה איתם הסכם. לכם קשה לשלם, לכם יש מחסור מזומנים, לכולם יש מחסור מזומנים. אני אתן לכם תספרות, אתם תבנו לי את הבית. הקומה הראשונה נבנתה ממש באמצעים סחר חליפין שכזה, תספורת במושג, במובן אחר של המילה, ואנשי רמת רחל, אנשי גדוד העבודה, תמיד היו צוחקים שיסודות הבית עשויים מסערות וזקנים של אנשי גדוד העבודה, משוקעים ביסודות של זה. בקומות הבאות הוא כבר סוחר את אנשי רמת רחל גדוד העבודה, כבר משלם להם במזומן. מעניין שמצאתי סיפה, התקשרתי לאילן לפני כמה זמן, אמרתי לו שמצאתי ביומן של עמנואל בר חיים, מצאתי, יומן מודפס, אפשר כל אחד יכול לקרוא את זה. אבל הוא כותב שם שבעבור הקומה השלישית של הבניין, באיזשהו יום ביומן, שמואל לא שילם להם עדיין על הבנייה, והתשלום מתעכב, ולכן יש להם מחסור מזומנים בקופה של הגדוד, של הקיבוץ. אז אמרתי את זה לאילן, הוא אמר, טוב, אני מקווה שהם עדיין לא מחפשים את ה... לא ידפו אותי עם התשלום הזה, אני מניח שזה כבר סודר. אבל הקשר הזה, אנחנו רואים שלא סתם הם לא סתם בנו את הקומה הראשונה של הבית. כל פעם שהוא מרחיב, כל פעם ששמואל מרחיב את הקומות השנייה והשלישית, הוא יודע למי לפנות. מדובר על קשרים עמוקים מאוד בין אנשים שאולי לא בדיוק שייכים לאותו מאפיין חברתי או פוליטי או סוציולוגי, אבל אנשי תלפיות, אנשי רחבי, אנשי בית הכרם ואנשי גדוד העבודה מנהלים ביניהם קשרים מאוד מאוד מיוחדים, וגם אנשי התרבות של ירושלים מנהלים קשרים מאוד מאוד מיוחדים עם אנשי רמת רחל, לאו דווקא על פי מאפיינים פוליטיים, ואחד מהם אנחנו נתקל בו בתחנה הבאה. הוא אשר נאמר, קשורים בציציות ראשם. זה ביטוי יפה, אני לוקח אותו לדרכות הבאות, כן. מול הכניסה האחורית של המוסדות הלאומיים. יש שלטים בכל מקום. אנחנו נמצאים באחד הבתים הראשונים של שכונת תלפיות. אפשר לראות כאן בחוברת שלי תמונה של בניית הבית. אליעזר בן יהודה מבקר את האוהל של הפועלים שעובדים כאן ברמת בתלפיות, אני אראה לכולם. כאשר אליעזר בן יהודה לא זכה לגור כאן, הסיפור של הבית הזה הוא קצת עצוב, באמת משפחת בן יהודה עוברת לכאן לאחר פטירתו ממרכז העיר. עם זאת עוברים לפה לא מעט חפצים שלו שמתגלים לאורך השנים,
וגם הריהוט שלו, ממה שאני יודע, הרבה מאוד מהחפצים המקוריים שלו פה הועברו למשמורת בעיריית ירושלים, שהתחייבה להקים כאן מוזיאון. נכון, וכרגע זה בהשאלה במוזיאון ראשון לציון, ראינו זה בסיור. חלק מהדברים נאבדו. ראיתם את זה בסיור אז? כן. זה דבר מאוד יפה, זה ריהוט דמשקאי עם כל מיני איתורים. אני לא בטוח שהכל שרד, אמרו לי שחלק מהדברים נאבדו. אנחנו היינו בעיניים. לא, אומר, לא בטוח שזה הכל, אבל רואים שדברים נעלמו עם השנים, לא השתמרו כמו שצריך, אבל אני צריך לבדוק את זה. בשנים האחרונות, הבניין, הרבה שנים כבר, שייך לאות הכפרה והשלום, כאשר באים לכאן מתנדבים לשנת שירות מגרמניה, בזמנו, כשאני הייתי בגיל שלהם, היה לי קשר לכמה חבר'ה שבאים פה לשנת שירות, דרך כל מיני מקומות שונים בירושלים, וגם חלק מהסיפור המעניין של ביתו של מייסד, של מחדש השפה העברית, או מי שעודד אותם לדבר עברית, וכאן פועלים מתנדבים מגרמניה, שכשהם באים לבתי אבות בירושלים, זהו, כשהם היו מבקרים, היו עובדים בבתי אבות בירושלים, אז הקשישים בבתי אבות דווקא העדיפו מישהו שדבר איתם בשפת אימם הגרמנית. אז כן. אבל אם מדברים על החידוש השפה, אני חושב משהו שהוא מאוד מעניין. יש כאן תיאור של אריה ליפשיץ, מאנשי הגדוד, שגם נשאר לגור בירושלים, חי לא מעט שנים בירושלים לאחר הקמת המדינה, אבל לא ברמת רחל, כמובן, היה עובד גם בסוכנות היהודית. וגם איש חינוך, וכתב לא מעט ספרים, והוא מתאר את העבודה שלהם פה, וככה הוא כותב. בספרו דרך הקובה, היומן שלו שמתאר בעצם את, כמו כולם, הדרך לרמת רחל, הדרך הקובה, זה סיפור אישי וסיפור של המדינה שבדרך כמובן. יפה לנו שהכרנו את אליעזר בן יהודה. גם הוא בניי. האיש שבונה מחדש את הלשון שלנו, שתהיה ככל הלשונות. הוא מקפיד מאוד על כל דיבור עברי. כאשר הנחתי את הנדבכים הראשונים לקירות ביתו, והוא שמע שאמרתי למגיש שלי כי ייתן לי את הזווית, ואחר כך הגיש לי את אבני התטמינה, חייך ותיקן המלומד, יש לומר אבן פינה, ולא זווית סתם, ותטמינה מילה ערבית היא, ובעברית שמה אבן תושבת. תארו לכם כמה תמרו החברים שלי, גם צחקו, מפני שבאמת לא היינו מדייקים בשפה. ואני אוסיף בן ציון, על פיה, גם לי תיקן משהו מלומד הזה. שיחה בין כמה חברים, מתוארת פה. בגמר העבודה, כאשר קראתי לשומר שאני רוצה להכניס למחסן הכלים את ארגזי החמורים ואת השק עם הקש מתחתם, שם המלומד את ידו על הכתף שלי ואמר, חביבי, אין זה סתם שק עם קש. זוהי מרדעת. מה שמניחים על גבו של החמור מתחת לארגזי המסע, מרדעת היא. באמת איש נחמד האיש הזה עם הזקנקן, אליעזר בן יהודה. אני חושב, אתה אומר נודניק, כי ככה אנחנו חווים את זה היום, אבל בעצם, שימו לב לאמירה הזאת, גם הוא בניי. אנחנו בונים כאן ארץ, אנחנו בונים כאן שפה. האמירה בעיניי חסרה היום. בשנה הוא קם הבניין? 22. זאת תוספת לבניין מאחורה? אני מתאר לעצמי. זה לא חלק מקורי. לא בגודל, לא בצורה, לא בשום צורה אפשרית. והבנייה זה לא שאנחנו בונים ארץ, ואנחנו כולם שותפים. קודם כל יש פה רעיון מעניין שהחברה הפלאחית היא לא פלאחית כמו בארצות הגולה, אלא היא אחת עם החברה הגבוהה והבלשנים והפרופסורים. לכל אחד יש לו תפקיד, אנשי הרוח יש תפקיד, לבנאים יש תפקיד, ואנחנו בונים פה חברה אחת שוויונית במידה הזאת, שאין תפקיד טוב יותר ותפקיד פחות טוב, ויש זהות בין הבנייה הזאת לבנייה הזאת, וכמו שהם בונים את הארץ ובונים את היישוב, הם גם רוצים לבנות לעצמם שפה, וההקפדה הייתה רבה. עוד אדם שהיה חבר של אנשי גדוד העבודה במידה מסוימת, עבד איתם בירושלים בעבודתו הראשונה, היה מפקח עבודה על עובדי גדוד העבודה, ואחר כך בנה את אחד הבניינים המרשימים בירושלים, ואנשי גדוד העבודה עם הבנאים שלו, שם גם יוחנן רטנר, האדריכל יוחנן רטנר, מתאר ביחס העברית. זה שעשה את מצודת הכרמל, את התוכנית. תוכנית מצדה בכרמל, את טוברוק בכרמל ואת המוסדות הלאומיים והטכניון, היה פרופסור בטכניון הרבה שנים, עוד בתרפ"ט היה פרופסור בטכניון, מרצה לפחות, והוא מתאר לגבי היחס לעברית, איך בכל פגישה שהוא מגיע גם כתור מפקד ההגנה וגם מועמד להיות מפקד הצבא בהקמת המדינה, והוא מתאר בכל פגישה עם אנשי ההגנה, בכל פגישה עם בן גוריון, בכל פגישה עם ראשי המוסדות, מדברים על מה שצריך, לפעמים במשך שעות, לפעמים פגישות נמשכות עד אמצע הלילה, אבל תמיד
כמעט תמיד זה מגיע לאותה נקודה שבהם מסיימים לעבוד, ואז מתחילים לדבר על השפה העברית. אומר, זה כמו הסורבון, או כמו האקדמיה המרכזית ביותר באירופה, יושבים ודנים ברצינות ברזי השפה העברית. ויתרה מזאת, נפגש פעם, הוא היה איש הטכנון, היה עבד בצפון, וגם היה מפקד, תקופה מסוימת מפקד ההגנה בצפון, באזור חיפה. נפגש עם שאול אביגור, נפגשים בתחנת הרכבת, ככה מרגלים דופלמים נפגשים בתחנת הרכבת כדי לקצר זמני נסיעה בעיקר, ושאול אביגור עולה לרכבת חזרה למרכז, ואז פתאום הוא זרק פתק מהחלון. ויוחנן רטנר ניגש נערר לפתק לפני שהבולשת תתפסו את סודות ההגנה, ואז הוא רואה בפתק, הוא אומר, שאול אביגור אומר לו, בשעת השיחה אמרת מילה מסוימת כך, אני רוצה לתקן אותך שיש... כן, זאת התקופה, זה התקופה, זה חלק מהדברים, וכולם היו ביחד בסיפור הזה. אז זה חלק מהסיפור, וזה באמת מלמד אותו המון על התקופה, על אנשי רמת רחל, אנשי גדוד העבודה, ובכלל על התפיסות האחרות. היום אנחנו לא תופסים בנאים או פועלים כמי שיש להם שפה משותפת איתנו, בין היתר כי באמת אין להם בכך שפה משותפת איתנו, זו צרה אחרת, אבל אנחנו תופסים היום את הכל בחברה מאוד מאוד מעמדית, והם ניסו לבנות פה חברה אחרת, כן, שוויונית. אפילו מעבר לשוויונית כמו ברוסיה, פשוט חברה שחושבת אחרת. אני חושב באופן מאוד מאוד ייחודי ושונה מסוציאליסטים בחול. כי באמת יש פה איזשהו, אני חושב, מפגש. וזה חלק מהסיפור. אגב, הבית הראשון ברחביה, לפחות לפי ויקיפדיה, בסיפור הזה. אז אנשי רמת רחל מקימים את הקיבוץ שלהם על גבעה דרומית לתלפיות. דרומית למה שמיועד להיות תלפיות וארנונה, הגבעה נקראת גבעת אליהו, נראה לכולם. יש כמה תיאורים סותרים אגב לגבי גבעת אליהו. עברתי לאחרונה על תיק השימור של הרבה אנשים שעוזרים לי להכין את הסיורים האלה. בין היתר אשתי עובדת במנהל התכנון ועוסקת לא מעט בהתיישבות כפרית, אז היא יודעת להגיד לי איפה החומרים הנכונים נמצאים. אז בתיק השימור, סיפור מעניין, בתיק השימור של רמת רחל יש תיאור של גבעות, ואחד מהם זאת הגבעה, גבעת הארבעה, שמכונה בתיק גבעת אליהו. וכשמעיינים בדברים רואים שבהרבשך כמה שנים אחרי קום המדינה, הגבעה הזאת מקבלת השם גבעת אליהו, כי השכונה ההיסטורית שהייתה אמורה לקום, שכונה שלא קמה, תמיד קשה לזהות מה המיקום של שכונה שלא קמה, אבל ככל שאנחנו מחטטים בספרים, אנחנו רואים שבעצם הגבעה של רמת רחל, או הגבעה של אתר העתיקות ברמת רחל, היא גבעת אליהו, שכונה שהייתה אמורה לקום ולא קמה. מה שאומר שהקרקע שקיבוץ רמת רחל קמה עליה, בסופו של דבר, בגבעה, בתוכנית שלא קרתה כל כך לשכונה. שימו לב שבתוכנית פה של רמת רחל שצבועה בצבעונית, היא ממש מתחברת למה שאמור להיות התוכנית המקורית של תלפיות. כל השכונות שדיברתי עליהן בהתחלה, המרחב הזה של השכונות, היה אמור להיות שכונה אחת ענקית שנקראת תלפיות. בעצם תל אביב ליפו, תלפיות לירושלים. זה היה החלום. שכונה מאוד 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 גדולה, כמובן לא קרה. אבל ממש על הרכבת, חשבו שזה יהיה מוצלח מאוד, כי מי רוצה להיות ליד הרכבת. אבל התכנון המקורי של, לא כתוב פה רמת רחל, גדוד העבודה. קיבוץ גדוד העבודה, ההתיישבות. ב-1926 ממש מחובר למה שהיה אמור להיות תלפיות על המפה, כן? שום דבר מהמפה הזה לא קשור למציאות. על גבעת אליהו. הסיפור הזה של גבעת אליהו קשור לקיבוץ של רמת רחל, כי בעצם קק"ל קונים חלקה מהמנזר בשביל להקים את רמת רחל. כ-80 דונם, והקיבוץ רמת רחל יוצא להתרחב לתוך מה שהיה גבעת אליהו, האתר העתיקות היום, וגם איפה שהקיבוץ יושב היום צפונית לקיבוץ המקורי, ואנחנו רוצים להתרחב, ויש לנו כמה בעיות. אחד, קק"ל לא קונים מיהודים. אם קרקע כבר נקנתה על ידי יהודים בזור גבעת אליהו, קק"ל לא קונים מהם. חבל לבזבז את הכסף, יש לנו כסף לקנות, אנחנו קונים אדמות. אז קק"ל לא עוזרים לרמת רחל להתיישב על כל המרחב שהם יוכלו להתיישב בו באזור, כי קרקע שכבר נתנתה, אתם תסתדרו לבד עם הקנייה הזאת. וגם אדמות נוספות שקק"ל רצו לבנות מסביב לרמת רחל, ובשיתוף רמת רחל רצו גם לשתף פעולה איתם, כשרמת רחל היא קיבוץ, גדוד העבודה רמת רחל קיבוץ שעוסק בבנייה של ירושלים ומפעלים נוספים, אבל גם יש לו שאיפות חקלאיות, חלק מהוויכוחים הפנימיים של הקיבוץ. וזה גם עולה השאלה, האינטרסים של קק"ל, האינטרסים של הקיבוץ לא תמיד חופפים. התוצאה היא שבסופו של דבר אנחנו קיבוץ שמתחיל ב-80 דונם. זה הסיפור של הקיבוץ. על אדמת קק"ל. על אדמת קק"ל הדרומית, כן. לא על אדמות שהיו שייכות לפני כן לשכונות שרצו להקים באזור. קק"ל קנו קרקע ונתנו לגדוד העבודה שהקימו... קיבוץ, כן. בוא לא ניכנס יותר מדי לסוגיה הזאת, שתראה מה זה. יש גם שאלות לגבי הארכיון של הקיבוץ שנשרף ב-29 ואיפה הכתב המקורי של הבעלות על הקרקע.
גם שאלות שיכולות לעלות. אבל הקיבוץ מעט השתנה כל כך הרבה שהוא... הסיפור של הקרקעות שלהם השתנה כל כך הרבה. הם עולים על הקרקע, זה גם קשור לשאלה למה קוראים לקיבוץ רמת רחל, כי הם קוראים לזה התיישבות, ועד מאורעות תרפ"ט זה רק גדוד העבודה או ההתיישבות, ומי בוחר לקרוא לזה רמת רחל? אמרנו קק"ל, אמרנו קק"ל, אמרנו... מה? רוטשילד. חיים וייץ? אוסישקין! אמרנו קק"ל, אמרנו אוסישקין, נורא פשוט. אמרנו אוסישקין, אמרנו הוא קובע איך קוראים ליישוב. כן, קיבוץ אחר בשפלה, כפר מנחם, למה קוראים לו כפר מנחם? מנחם אוסישקין. מה עשו המתיישבים כשאמר להם להקים, שרוצה להקים לזה כפר מנחם והם לא רצו, למי הם הלכו? הולכים ליערי, מה יערי אומר להם? אתם רוצים קיבוץ או שאתם לא רוצים קיבוץ? מה אתם רוצים ממני? אני לא, מה אתם רוצים שאני אעשה? או שתקחו את זה או שלא תקחו את זה, תעזבו אותי בשקט. הוא קבע גם את הרחוב ברחביה. כן, גם את הרחוב ברחביה, שהם בנו אותו גם, של עבודת העבודה, כל חבר עבודת. אז רחל זאת רחל אימנו, שנמצאת סמוך לרמת רחל, שרמת רחל משקיפה על אדמות שבאזור של קבר רחל. אני לא ראיתי מקום מרמת רחל שאפשר לראות בו את קבר רחל. ממה שאני יודע, גבעת ארבעה והמנזר ממש מסתירים. אם מישהו מוצא זווית שאפשר לראות את קבר רחל מרמת רחל, אני מאוד אודה לו. אז אוסישקין החליט שיקראו לזה רמת רחל? בגלל הקרבה. כל פרמה נשמע וכו' וכו'. כן, בגלל הקרבה, לא, אני לא חושב שרואים. אני לא חושב שאפשר לראות. אני מהקיבוץ המקורי בוודאי שלא. אני אולי יום אחד לטפס על הגג אנסה, אבל חיפשתי כמה פעמים, לא מצליח לראות רמת רחל, אבל אנחנו יודעים שזה שם. אנחנו יודעים שזה שם. לפחות אנחנו יודעים שהמקום שנקרא רמת רחל נמצא שם, קבר רחל. זה בעצם מדביק את השם. אבל זה לא השם המקורי של הקיבוץ, זה גם, הם מקפידים לקרוא לזה גדוד העבודה, זה גם במסמכים רשמיים שעוד נגיע אליהם. בוא נראה, יש לנו כאן, נגיד, סתם איזשהו מסמך מהארכיון, גדוד העבודה רמת רחל, מכתבים שהם שולחים, הזמנה שהרצל מורין שולח למושל הבריטי לבקר ב-1940, הרבה זמן לא ביקרת אצלנו, גדוד העבודה רמת רחל, הרצל מורין היה הגזבר של הקיבוץ, בנו יוסף היה, והוא ובנו יוסף היו ממגיני הקיבוץ ב-48, והנכד שלו שכבר לא גדל שם, קשור מאוד לתולדות הקיבוץ, ומוקיר מאוד את ה... אני מידיעה אישית אומר את זה. מה? רן מורין, אומן מאוד מאוד ייחודי. אי אפשר להתעלם ממנו ב... העצים בשמיים. יש לפחות ארבעה יצירות אמנות שקשורות לרן מורין ברמת רחל. מקווה שספרתי נכון. אז זה לגבי הסיפור הזה. ב-1926 הם עולים למקום, עם העלייה הראשונה מקבלים אוהל מחברת הכשרת היישוב. איך עמנואל ברכים אומר? האוהל במתנה שקיבלנו מהכשרת היישוב לא ניתן לנו בהפסד גמור על ידם, כי ברגע שעלינו למקום, כל הקרקעות האחרים שהכשרת היישוב החזיקה באזור, מחירה עמלה. אז אנחנו מעלים להם את הרחל, כך אומר, אנחנו תנו לנו אוהל במתנה, אבל... כן, תנו לנו אוהל במתנה, גם אני מניח שהאוהל לא היה חדש. וגרים שם חמישה אנשים, עמנואל בר חיים ביניהם, כאשר בשנה הראשונה, 1926, יש את ההתיישבות, ויש את הגדוד ברטיסבון, בצריפים, בצריף המפורסם שחובה ללכת לראות. זה אותו צריף שפינו שם את ילדי כפר עציון, אחר כך ב-48? כפר עציון זה כבר בתוך המנזר. הצריפים כבר לא קיימים, הצריף הזה ששרד הוא שרד. כן. לפני מלחמת העולם הראשונה. סיפור אחר לא התכוננתי אליו, אבל אחים מומרים שמקימים את המנזר, יש שם גם מחנה צבאי גרמני. לפני כמה זמן מישהו פרסם תמונה מ-1918 בפייסבוק, בתמונות מירושלים, על מחנה ליד רטיסבון, אמר שזה מחנה גדוד העבודה, אבל אמרו לו, אבל תמונה מ-1918, גדוד העבודה עוד לא היה קיים, טרומפלדור עוד לא נהרג. זאת אומרת, יש כמה דברים שצריכים לקרות בדרך כדי שיקימו שם מחנה גדוד העבודה. כנראה מחנה צבאי בריטי שהם מקימים על המחנה הצבאי האוסטרי שיושב שם ברטיסבון. מה? אני זוכר נכון. אם זוכר נכון, אוסטרים. נגיע לאוסטרים אגב, אנחנו גם... אז האוסטרים מגיעים, האוסטר מגיע כמה לסיפור, אל תדאגו, אנחנו נגיע גם אליו. אפשר 26, עולים על הקרקע. במקביל, יש ויכוח מאוד גדול בגדוד כולו. תל יוסף, עין חרוד, כולם באותו ויכוח בין אנשי השמאל לאנשי הימין. מה חדש? לא, לא ביתריסטים. תסביר מה זה שמאל ומה זה ימין. כן, שמאל וימין בתוך הגדוד. לא, לא, לא להיבהל. כולם קיבוצניקים, כולם סוציאליסטים. השאלה היא האם אנחנו בעד עם הרוסיה או לא בעד עם הרוסיה. כן. לא כבר אז. כדי להבין את הסיפור של רמת רחל, אני אומר, אנשי גדוד עבודה ברמת רחל מקימים לפחות ארבע נקודות יישוב בעולם. את רמת רחל, את שכונת הפועלים, את עין כרמל שנגיע אליו, ואת ויה נובו באוקראינה. ויה נובו? ויה נובו, הקולחוז.
קולחוז של אנשי גדוד העבודה, בראשם אלקינד, שיעזוב את הארץ ב-27. עכשיו, הוויכוח הזה מתחיל עוד לפני העלייה לקרקע לרמת רחל, וכשעולים על הקרקע ברמת רחל, יש לנו את מחנה ימין ומחנה שמאל בגדוד העבודה. הטריפים של אלה והטריפים של אלה. הנשק של אלה והנשק של אלה. אתה נכון, הנשק של הפלג השמאלי של אלקינד היו הרבה יותר חמושים, הרבה יותר מיליטנטים. ככה זה, השמאל הקיצוני מאוד. זה תמיד חוזר להיות יותר מיליטנטי מה... השמאל זה עם הרוסיה? כן, השמאל זה עם הרוסיה, הפלג השמאלי. קשור גם, נזכיר גם שוב בתרפ"ט, אחד הסיפורים גם מתאר שגם חדר האוכל תופעל בנפרד. היה את התורנות של השמאל והתורנות של הימין, והם מכינים את עצמם, מתארים שפעם אחת אנשי השמאל בגדוד, בהתיישבות, כן? שנגיע אליה, מנקים את הנשק שלהם בשמן מכונות, ועייפים באמצע הלילה, משאירים את, את השמן מכונות במטבח, קמות הבנות של המחנה השמאלי, ומכינות חביתות, וכל המחנה השמאלי באותם ימים, באותם יומיים היה שכב במיטות חולה, הפלג הימני שלום לו. וככה הם התנהלו במשך כמעט שנה. כמעט שנה שהם חיים בגדוד העבודה בהתיישבות. שני פלגים, צריפים בשני צדדים. אגב, תנחשו למי יש את הצריפים היותר מסודרים ואת השבילים היותר נקיים ויפים? מי שיכול לנחש? לימין. כי הימין יודע שהוא הולך להישאר שמה. השמאל כבר מבין שהם לא נשארים שם. זאת אומרת, הם עולים להתיישבות כי מחנה רצי שמאל מפונה, אבל הם מבינים שהם לא נשארים שם. אז הם פונו לאוקראינה? הם בסופו של דבר יורדים לברית המועצות. בברית המועצות שולחים אותם להקים קולחוז יהודי בקרים. חצי קרים, כבר לא אוקראינה בעצם. חבר מאוד טוב שלי מגיע שם מהאזור. אנחנו ישבנו פעם במשרד שהתחיל המהומות שם, אמר, טוב, מעכשיו אני לא אוקראיני, אני רוסי. שיניתי לאומנות. זה רוסיה בעצם. והם מקימים שם קולחוז, בהתחלה קולחוז יהודי, ואחר כך אומרים להם, לא, אנחנו באחוות עמים, הקולחוז צריך להיות משותף ליהודים ולא יהודים, וב-1941 אחוות העמים הזאת מובילה לכך שכל מי שנשאר בקולחוז נהרג. יש אנשים ששרדו את כל הסיפור הזה, אלקינד נשלח לגולאג. אני צריך לזכר את שמה של מי שעולה ארצה בשנות ה-80, מאותם אנשים שעשו את הסיבוב, מעלייה שלישית חזרה לברית המועצות וחזרה לארץ, אבל הסיפור הזה גם הופיע בספר של נתן שחם, עצם אל עצמו, שגיבור הספר הוא כזה, איש דוד העבודה מהצפון דווקא, שיורד עם אנשי אלקינד, שורד את המלחמה, שורד את ברית המועצות, ועולה ארצה בשנות ה-70 חזרה. ספר נהדר שממש מתאר את התקופה. יש שם קטע מעניין של, עם כבר מודעות היסטורית, בעצם אל עצמו הגיבור הבדיוני, כמובן לא דמות אמיתית, הוא בסדר של דמות אמיתיות, מגיע ארצה בשנות ה-70, ומדבר עברית עם העיתונאי שמראיין את האנשים שבאים מברית המועצות בשנות ה-70, והוא מדבר עברית, הוא שואל אותו, מאיפה העברית שלך? אז הוא אומר לו, אני מקווה שאני מצטט נכון את הקטע הזה, אבל בשדה התעופה, אומר לו, זאת העלייה השנייה שלי, הראשונה הייתה בשלישית. ואז נתן שחם, כדי להסביר מה זה ישראליות בשנות ה-70, אומר שהעיתונאי, העיתונאי אומר לעצמו, אתה בטח לא מבין טוב עברית, אולי נעבור לרוסית, אתה לא מבין מה הוא רוצה, כן, העיתונאי לא מבין, מה אתה אומר פה בעצם? אז זה גם קשור לסיפור של ההתיישבות, ו-1927 הם עוברים, וההתיישבות מתפתחת, גדלה, קיבוץ של יותר מ-100 אנשים שגרים במקום, כאשר, עוד פעם, לא כל אנשי גדוד העבודה באים, חלקם עוזבים למקומות אחרים, כמו אריה ליפשיץ, חלקם מקימים את שכונת הפועלים. שכונת הפועלים, רחוב החוצב, הסתת, הבנאי, היום אנחנו קוראים לזה בית הכרם. אז הם לא קוראים לזה בית הכרם, מרדכי שלום תמיד הקפיד לחתום על המכתבים שלו, מרדכי שלום, שכונת הפועלים. אם דיברנו על אחווה בין סופרים ואנשי רוח לפועלים, יש מקומות שבהם, כשזה נהיה קרוב מדי, צריך להפריד. יש בית הכרם, מורים וסופרים, יש שכונת הפועלים. לפעמים אנחנו חברים, לפעמים אנחנו צריכים להקפיד לא להתערבב. שאלות של זהות מאוד מאוד משפיעות. הקיבוץ מתפתח, יש בו גם חקלאות. יש בו גם שדה טלטן ועגבניות. שדה טלטן לפרות, כי הם רוצים להקים מחלבה לטובת ירושלים. הם ממשיכים לעבוד בירושלים, ממש מחשבים כל גרוש מהעבודה. הם עובדים, יעבדו גם בארכיאולוגיה אחר כך. והמטרה ועל הסיפור של הגדוד, לא סתם הזכרתי חקלאות, הקיבוץ יושב בעצם במתח שבין חקלאות לבין בניית ירושלים. הייעוד שלו, הקיבוץ שבליבו ירושלים, הייעוד שלו הוא לבנות את העיר ירושלים, אבל קיבוץ צריך חקלאות. זה קונפליקט שילווה את הקיבוץ וישפיע מאוד, אני חושב, אם אני קורא נכון, זה משהו שהצביע עליו מורי ורבי פרופסור ישראל רוזנסון במחקרים שלו. יש שם איזשהו קונפליקט שהוא קשור מאוד בסיפור של רמת רחל בין בניית ירושלים לחקלאות עד היום. קונפליקט מאוד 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 חזק,
וזה לא קונפליקט רק של אינטרסים, זה קונפליקט של, של באמת רעיונות מאוד מאוד חזקים. אז נסכם את הפרק ההיסטורי, 1921, עולים לירושלים, י"א באדר, גדוד העבודה, על שם יוסף טרומפלדור. פלוגת ירושלים עובדת פה דמויות שונות כמו מרדכי שלום, יצחק שדה, אנשים שניתקל בהם בהמשך בצמתים שונים גם בהקשר לרמת רחל. ו-1926, אחרי מסע ומתן, ואגב בדיקה של מקומות שונים, הם גם בדקו את שכונת הפועלים כהתיישבות חקלאית. גם זה עלה על הפרק. מתיישבים בגבעת אליהו מול מנזר מר אליאס, ובקרבה לקבר רחל, שכמה שנים אחר כך יקבע את שם את שם הקיבוץ, קיבוץ גדוד העבודה התיישבות, פועל במקום 1926 עד 1929. נמשיך להתקדם קצת בשכונה ונספר שם את, את הפרק הבא בסיפור. נו? אני... יש שני בתים פה שאני רוצה, שני אתרים בתלפיות שאני רוצה לעבור לידם כרגע, והם לא מסודרים מבחינה נוחה אחד שני, אבל אנחנו נצטרך ללכת הלוך ושוב קצת. אבל זה חלק מהסיפור. שהגבול פחות או יותר באזור בית כנסת שהגנו תכונה של ריח קופמן מרכז יותר ומתת פה שונה שיהיה כיוון ליד זה במקום אחד. אנחנו נמצאים ברחוב קלוזנר שגם שני אישים גדולים, נעמוד כאן כדי לספר עוד סיפור על רחל. כן, בדיוק. של ההודים. כן, נעבור לידו. אגב, יש סיפור שאני אשמח אם מישהו יש לו מקור לסיפור הזה, שפשוט לא ראיתי מכתבים כאלה בעצמי, אבל שמעתי שיש התכתבות בין שי עגנון לטדי קולק, והסיפור אומר ששי עגנון כותב מכתב תלונה. מה פתאום, הוא פתאום שינו את שם הרחוב שלו לרחוב קלויזנר, לא... זה שהם לא חברים טובים זה מהפורסמות. מאמרים על זה בעיתונים. כן. ולפי הסיפור, טדי קולק עונה לו, שמר בוודאי יודע שהוא מעדיף ששי עגנון יגור ברחוב קלויזנר ולא קלויזנר ברחוב שי עגנון. אז תחשוב על האלטרנטיבות, מה שנקרא. הכל ביחס לאלטרנטיבה. אנחנו עוצרים כאן... גם פינה היסטורית של תלפיות. אנחנו, הבית שאני מסתכל עליו עכשיו, בית משפחת אנג'ל, שהם מקימים פה את הבית שלהם מתוך מחשבה להקים פה את המאפייה, וכן, אבל הם מהר מאוד מגלים שזה לא המיקום המתאים להם, והם מחליטים להיות ממקימי גם בית וגן. ככה זה הסיפור. מה? החלות עולה בזה. כן, ממש. אני, ככל שאני יודע, הבית עדיין שייך למשפחה. אני חושב שהם מזכירים אותו. אני, עד לפני כמה שנים הוא היה שייך למשפחה, אני חושב, אין סיבה שלא יהיה, אני לא בדקתי, אבל אני מניח שזה עדיין שייך למשפחה. אבל זה סיפור של ירושלים, זאת אומרת, אנשים שמקימים שכונות בירושלים עושים את זה בדרך כלל כמה פעמים. בנה פה בית, לא התאים, או לא רחקים שכונה חדשה, ממשיכים הלאה. זה חדש, זה שפריץ. זה מוסד של, מה, בית אבות. זה בית שמשמר פה קצת את הקצה של השכונה שהיה פה, של תכונת תלפיות. ובית הקברות ההודי הוא זירת קרב שעמנואל בר חיים בית הקברות ההודי שנצביע עליו עכשיו, בית הקברות חצי הודי, חצי מוסלמי, יש בו ממלחמת העולם הראשונה קרקע שהבריטים קיבלו במתנה, אני אומר בציניות, מתלפיות, משכונת תלפיות, מההתיישבות שהייתה אמורה לקום פה, עוד לא קמה, אבל הייתה אמורה לקום פה. יש כאן, ממה שאני מבין נכון, הקבורה ההודית היא בכדי אפר, בקבר אחים, וקבר אחים של חיילים טורקים. כאשר החלקות האלה לא שייכות, לא מצאות את מקומן בבית הקברות הצבאי של הר הצופים. בתי הקברות האלה מוקמים הרבה שנים אחרי מלחמת העולם הראשונה. היה לבריטים כמה שנים שהיו צריכים לתכנן איך מקימים בתי קברות בכל רחבי האימפריה. זה לא משהו שקורה ממש עם המלחמה. אגב, גם בהר הצופים כתוב בכניסה לבית הקברות, ניתן במתנה לעם הבריטי בידי תושבי פלסטינה.
כי הם שאלו אותנו גם. אז פה אפילו הם לא שמו שלט שזה ניתן במתנה, פשוט לקחו את המקום וזהו. בית הקברות ההודי, והנקודת ציון הזאת מצוינת בספר של עמנואל בר חיים, כאשר הם נסוגים מרמת רחל ועוברים להגן על תלפיות, כן, אחרי שרמת רחל נפרסת. אז איך הסיפור מתחיל? אז אנחנו באמת מאומות הכותל, יש סיורים, אפשר לראות במיתים לטיולים ביוטיוב, יש את הסיורים על תרפ"ט, לא ניכנס לדבר הזה. מתחילות מאומות הכותל, מתחילה אי שקט שנמשך כבר כמה חודשים בירושלים. הם מוזהרים, שני שוטרים מגיעים לקיבוץ, להתיישבות, ואומרים לי מנואל בר חיים שהוא המוכתר של המקום. מנואל בר חיים קיבל גם משכורת חלקית מאוד מהממשל הבריטי להיות מוכתר של המקום. זה הכרות, יש לו דברים שהוא יכול גם להחתים מסמכים לאנשים, מקור הכנסה לקיבוץ, יש לו חותמת בריטית. והם גם נקודת הגנה שהבריטים מכירים בה, שצריך להגן עליה, צריך לתת נשק חלקי לאנשים בה, ושוטרים עושים פטרולים. שוטר אחד, אני חושב, הטורקי, מגיע להתיישבות ומזהיר שהולך להיות משהו מאוד לא טוב. יש קבוצה של פועלים שעובדת דרומה באזור בית לחם, קבוצה של ארבעה חוצבים מאנשי רמת רחל, שמוטעים את עצמם כשמתחילה המתקפה, ועמנואל בר חיים מתאר עוד לפני כן במן שלוש, יש אי שקט מאוד גדול ומאוד בעייתי לסיים במקומות מסוימים. כשמתחילה המתקפה שם, הם מוטעים את עצמם חמישה אנשים בלב אוכלוסייה ערבית עוינת, כשאחד מחבריהם הערבי לעבודה תופס אותם בכוח, מכניס אותם למחסן ונועל את המחסן מבחוץ. אין יוצא ואין נכנס. אני חושב שבאזור בית לחם אני יכול לברר את זה, כתוב בספר של עמנואל בר חיים, אבל ממש נועל אותם במחסן עד שהם קצת נרגעים ומבריח אותם חזרה. בהחלטה של רגע, אפילו לא בדיוק, לא התייעץ, לא אמר לו כלום, פשוט דחף אותם פנימה. ובאמת אף אחד לא נפגע מהסיפור הזה, וגם פועלים אחרים של הקיבוץ מתאספים חזרה. כאשר הסיפור של השוטרים שמזהירים את ההתיישבות לפני המתקפה, מגיע אחר כך לוועדת החקירה. עמנואל בר חיים, מוכתר הקיבוץ, הוא אחד מהעדים המרכזיים שמספרים את הסיפור פה, גם בגלל השאלה אם השוטרים הזהירו אותי מראש מה קורה כאן, גם הנסיעה שלו לירושלים, עוד לפני שהקיבוץ נופל, בהבטחה, מבטיחים לו שהוא יקבל רובים, השיחה מתנהלת בצרפתית, הוא לא מדבר אנגלית, הקטין האנגלי לא מדבר עברית, נהלו את השיחה בצרפתית לוקלת. הבטחות של הממשל הבריטי לעזור, שלא מתקיימות. מי שכן מצליח לשמור על המקום, במידה חלקית לשמור על הארץ, 42 סטודנטים מאוקספורד, האוקספורדים, כאן בקריקטורה של נחום גוטמן, שנאסרה לפרסום אגב, בזמן המנדט, האוקספורדים גואלים את כבודה של אנגליה. 42 סטודנטים למקרא, שנמצאים כאן בארץ עם הפרופסור שלהם, וכשמתחילה המהומות, מוצאים אותם בכל מקום בארץ. בכל מקום בארץ? הם מתפזרים. גויים? אבל, מה? גויים, כן. אחרת לא מקבלים נשק. הבריטים מגייסים כל אזרח בריטי, נותנים לו סרט מיוחד, והופכים אותו לשוטר מיוחד עם הפרוטות הקרבות, כדי ממש להגדיל את האוכלוסייה, את הכוח הלוחם שלה, זה היה נראה לי 200 איש, פחות או יותר, זה כמו שהיה להם פה בארץ. יהודים, גם יהודים, גם אזרחים בריטים, אם הם יהודים, לא גויסו כולו במהר לכוח המיוחד, אבל גויים ישר מקבלים נשק והבריטים מנסים להתארגן. זאת אומרת, זה לא שהם יושבים ולא עושים כלום, הם מנסים להתארגן, אבל עם מעט מאוד כוח ומאוחר מדי, האוקספורדים נלחמים בכל מקום. הם מגיעים גם לתלפיות ונלחמים כאן. איזה שנה אתה מדבר? 29, תרפ"ט. יש סיפור שמציעים, לפי אחד הסיפורים מציעים לשי עגנון לפנות את הספרייה שלו, שגם תעלה באש. הוא אומר, אי אפשר להשקיע, שי עגנון אומר, אני אי אפשר להשקיע זמן של אנשים כאלה ולהציל ספרייה כשיש עוד דברים אחרים להציל. לקיבוץ רמת רחל, ככל שאני יודע, הם לא מקיים, לא מספיקים להגיע. עמנואל בר חיים מתאר המסע שלו, הוא מצליח איכשהו להגיע לירושלים, לבקש נשק, מסיעים אותו חזרה, מורידים אותו כאן. היה מרחק אז בין רמת רחל לתלפיות עד 48. קו 7 כרגע עבר. כן, היה צריך, קו 7 אני לא בטוח שב-29 עוד עבר. אני חושב שהוא התחיל רק בשנות, אני חושב שרק בשנות ה-30 הוא עבר, נגיע גם לשאלה, ממתי קו 7 מגיע לקיבוץ. אומרים לו, אנחנו מורידים אותך פה, אנחנו לא נוסעים את הקיבוץ. הוא אומר, אני לא יורד כאן והולך את זה ברגל, בלילה. זה היה בלילה של הלילה השני למאורעות. מפנים אותו כאן, הוא אומר, תנו לי נשק, אם תתנו לי את אחד הרובים שלכם, אני אלך לבד. זה לא עובד, מקרבים אותו יותר לקיבוץ. הנשק לא מגיע, עזרה לא מגיעה. הקיבוץ דל מאוד בנשק. אולי בגלל שהמטה השמאלי היה זה שהחזיק את כל הנשק והוא לקח את זה איתו כשהם עזבו פה, או לפחות לא השאיר את זה בקיבוץ, או לפחות לא אמר איפה זה נמצא, אז יש להם מעט מאוד רובים. המתקפה מתגברת, עולה על הגג עמנואל בר חיים, ואיתו אחד מהאנשים הכי קרביים שיש להם בקיבוץ, פנחס וולמן, שהיה גם איש עלייה שנייה, שירד מהארץ, התגייס לצבא האוסטרי אני חושב, הוא היה בסרביה,
עכשיו אני לא זוכר אם הוא היה בסרביה בגלל צבא אוסטרי או בגלל צבא סרבי, אבל באחד מהם הוא שירת במלחמת העולם הראשונה ושירת שם בצבא וחוזר חזרה ארצה ומקימי רמת רחל, אשתו ציפורה ויש להם גם בת משותפת. הם גרים ברמת רחל, הוא עולה עם הרובה היחיד שהיה להם והאיש הכי מיומן מקבל את הרובה, מנסה לצלוף ולהדוף את האויבים שמתקרבים לקיבוץ, נפגע, מתחילה סגה של כמה שעות להשיג רכב שיפנה אותו להר הצופים. שעות יקרות מתבזבזות כשהוא פצוע וצריך לפנות אותו להר הצופים. הקיבוץ בסופו של דבר, הוא מגיע לקיבוץ עם ציפורה אשתו שמלווה אותו להר הצופים, מלווה אותו לבית החולים. כאן הם נוטשים את הקיבוץ, הם מצליחים לארגן סמיכות, קריות, קצת דברים, קצת רכוש, ומעמיסים את כולם לשכונת תלפיות. יושבים פה בשכונת תלפיות, הקיבוץ נשרף, הם רואים את הקיבוץ עולה באש, וכאן בעמדות, אם אנחנו ברכים את הערך, הם עומדים בעמדות ליד בית הקברות ההודי, כך הוא מתאר, כשבאחד מהמקרים רואים שיורים פה, בציר הזה שאנחנו עומדים פה עכשיו יורים פה, ואחד החברים שבא לעזור להם מחוץ לקיבוץ, מנסה לחצות סטודנט, ניסה לחצות פה את הרחוב, נפגע ונפצע, והם צריכים לחלץ אותו חזרה ממש מהרחוב פה. תחשבו שאנחנו עומדים פה ברחוב ואי אפשר לעמוד כאן, כי צולפים עלינו כשרמת רחל איננה. רמת רחל כבר איננה בשלב זה, והם מגינים על תלפיות. מה? קיץ, אב, אב תרפת, מה? הפצוע שרד? הפצוע הזה דווקא כן שרד, כן, כך הוא מתאר, אני לא זוכר את שמו, אבל הפצוע הזה כן שרד, הם מקליטים אותו חזרה, נלחמים פה במשך יום, ואז מגיעה הפקודה גם לפנות את התלפיות. זה וולמן, וולמן שהיה... שנייה, נגיע לוולמן? נגיע לוולמן. וולמן וציפורה זה סיפור, שניהם סיפור. והם מגינים את התלפיות באיזשהו שלב, אומרים צריך לפנות גם את התלפיות, הבתים פה גם נשרפים ונבזזים, גם בית וגן, כל דרום העיר, נבזז ונשרף, ומגיעים אוטובוסים לאסוף את אנשי תלפיות. אנשי רמת רחל יושבים פה על הקריות שלהם. ניסו גם לפנות כמה שזה דברים מרמת רחל, ניסו לפנות את הארכיון של דוד העבודה. אנשי התקבורת שבאו לפנות שם את הדברים אמרו, ספרים אנחנו לא מפנים. וכל הארכיון נשרף, ההיסטוריה של רמת רחל נשרפה ומשוחזרת חזרה באמצעות קיבוצים אחרים ומסמכים שנמצאים במקומות שונים. אבל חלק גדול מההיסטוריה של דוד העבודה נשרף בתרפ"ט, וגם נקודה כואבת. בכל מקרה הם פה בתלפיות, מתחילים לפנות את תושבי תלפיות, מגיעים אוטובוסים לפנות את תושבי תלפיות. איפה האוטובוס של רמת רחל? איננו. עמנואל מזהה אוטובוס ריק, מעמיד את הלוחמים שלו, שאנשי רמת רחל עם נשקים מסביב לאוטובוס, זה האוטובוס של רמת רחל. אנחנו תופסים את האוטובוס, מעלים את המשפחות ומפנים גם אותם. מפנים אותם למרכז העיר, אם אני זוכר נכון, לאזור רחוב אבן בטוטה, רחוב הרב קוק, שם היה בית ספר שאפשר לשכן בו אנשים, אם אני זוכר נכון, אני מקווה שאני מדייק. והם נמצאים שם תקופה, כמה שבועות, כן, פעם ראשונה שהקיבוץ נשרף, וכשהם חוזרים לבנות את הקיבוץ, אפשר לראות כאן את התמונות מבניית הקיבוץ המתחדש בתרפ"ט. איפה הם גרים כשהם מחדשים את הקיבוץ? באוהל שתרמו להם ב-26. אני לא חושב ששרד בכלל. שכחתי לציין אגב שגם בתים כשהם בנו בהתחלה בקיבוץ, זה היה צריפים עם אבן נארי שהם מקפצים סביב הצריפים, לא בנייה מאבן כמו שהם עשו אחרי תרפ"ט, הצריפים אז היו לא מסודרים. גם נגיע לזה, הם גרים בתלפיות, כי לא כל תושבי תלפיות מוכנים לחזור, לפחות לא בהתחלה. אז הגיעו להסכם, אתם תבנו את הקיבוץ שלכם פה, כאילו, תבנו מחדש את הקיבוץ, סגורו בינתיים בתלפיות, תשמרו לנו על הבתים גם. הסכם כזה נוח. איך עמנואל בר חיים מתאר? הוא מתאר את הבית שבו הוא לן באותה שנה, הוא אומר, מעולם לא לפני כן ולא אחרי כן חייתי בנוחות כזאת. את זה הוא כותב בשנות ה-70, אני לא יודע למה הוא התכוון. אבל הוא אומר, דירה מרווחת, זה מה שהוא זוכר, זה מה שהוא טרח אצלנו ביומן שלו מהתקופה הזאת. ו-1930, עולים מחדש, בונים את הקיבוץ, בונים את בית האבן של הקיבוץ שאנחנו נעבור לידו, חדר האוכל ובית הביטחון, בונים בתים מאבן כמו שצריך, מפתחים קיבוץ לתפארת, נגיע גם לסיפור הזה, אז זה הפרק הבא של הקיבוץ ב-1930, כשמתפתח פה באמת משהו חדש, וגם שכונות יקומו במרחב שבין תלפיות לבין הקיבוץ, ויצמצמו את המרחק, לא לגמרי. עכשיו הכל מחובר, אבל עד 48 זה לא היה מחובר לחלוטין, וזה גם, מה? חלק מהסיפור של המקום לגנה. על מי לא דיברתי? מה שכחתי לומר? פנחס. פנחס וולמן, אמרנו שהיה לנו ניסיון קרבי, מגיע להר הצופים בסופו של דבר, אחרי שעות יקרות מאוד שנאבדות. מילותיו האחרונות היו, אם אני זוכר נכון, אינני רואה איך אני שומע, היי שלום ציפורה. זאת אשתו. ציפורה וולמן, הסיפור שלה, אנחנו נגיע אליו בנפילת הקיבוץ בתש"ח. פנחס נקבר בהר הזיתים, כמובן אחרי תש"ח, כשהם קוברים מחדש גם לוחמים אחרים מכפר עציון,
לא ניתן להעביר אותו כי הוא מעבר לקווי האויב, והחלל הראשון שיהיה קבור דווקא בית הקברות, אני מקווה שעוד נגיד נספיק להגיע ב-12 לבית הקברות, דווקא יהיה אדם בשם יעקב שהיה חבר של הקיבוץ, לא חבר קיבוץ, ונהרג בעלייה לחניתה. גם הסיפור שלו קשור, ואלה ההרוגים, טיינתי את שמות ההרוגים הראשונים שהקיבוץ קושר את שמם בשמו, מתרפת ומאורות שנות ה-30. הקיבוץ לא התקל בהרוגים עד, ממה שאני זוכר נכון, עד מלחמת העצמאות, עד ממש פרוץ הקרבות, וחי פה. אז אנחנו מגיעים ל-1930, בונים מחדש את הקיבוץ, נעזרים בשמונת תלפיות בשביל זה, ולא סתם אמרתי שצריך לעבור בתלפיות כדי להכיר את רמת רחל, וכדי להבין עוד יותר את יחסי השכנים, והאיש שמוזכר כאן בפתח הספר, כי האיש שבזכותו הספר הזה יצא, כי הוא היה, דיברנו על נודניקים, נדנד לי מנואל בר חיים, מתי תכתוב את הסיפור שלך, זה השכן פה ליד שאנחנו נעבור בביתו עכשיו. עושה בזהירות את הכביש. על הכביש באמת עוברות פה מכוניות בכל זאת. למדים, זה מסוכן. כן, זו הסיבה היחידה לנסוע כאן, אני חושב. אז אנחנו נמצאים ליד בית ש"י עגנון. אני חושב שזה עמד פה לפחות שעה ולספר סיפורים על המקום, אבל הקשר של ש"י עגנון לקיבוץ רמת רחל, מעבר לחברות העמוקה בינו לבין עמנואל בר חיים, ולכך שהוא גם האיש שקורא לו לכתוב את ספרו ואת סיפורו, אני חושב ש"י עגנון", אנחנו קוראים לו סופר, אני חושב שהמילה, אני ניסיתי לחשוב איזה מילה אמורה לתאר את ש"י עגנון, המילה שעלה לי בראש זה ברד. אני לא יודע אם יש מילה בעברית לדבר כזה. ברד זה המשורר של השבט, מי ששומר את הזיכרון של השבט ומספר את הסיפור ומעביר את הסיפור הלאה. לא יודע, אין איזה מילה בעברית, אני חושב, אבל ש"י עגנון משומר סיפורים, לצערי הוא גם מחליט מה יופיע בהם, ולא תמיד האמת העובדתית היא מה שמבילה אותו. מיסטיקן מאוד מאוד גדול, מי שרוצה לדעת עד כמה הוא מיסטיקן, שיקרא את התיאור שלו על ליל שבועות בשכונת תלפיות, זה ממש קרוב למה שמופיע בספר, אפילו נביא יחזקאל לא היה מתאר דברים כאלה. בכל מקרה, ש"י עגנון מאוד מאוד קשור לאנשי רמת רחל, וכמו שהוא עושה במקומות אחרים, הוא שואב מידע מהמציאות ומכניס את זה לדמותיו. באורח נטל אלון, שבו הוא דן בעצם בקשר בין החלוצים שחיים בארץ, הוא עצמו גם איש עלייה שלישית, לבין האנשים שנשארים שם באוסטריה, הוא מזכיר דמות שנקראת שלמה בך, שעלה ארצה אחרי נפילת בנו בתרפת בקיבוץ רמת רחל. לא ננסות לעשות את האחד לאחד הזה עם פנחס, זה לא בדיוק עובד ככה. ש"י עגנון שמבקר בשם, פוגש את האח של אותו אחד שנפל על הגנת רמת רחל, ומתאר לו כך, לאחר שכתב, ככה, כאילו ש"י עגנון שומע את הסיפור, לכאורה, לאחר שכתב את סדר הנסיעה לארץ ישראל, ביקש שאפרש לו סדר הדרך מיפו לרמת רחל, מקום שאביו הולך לשם. אם ימצא שמה, נמל יפו, בחור מן הקבוצה, מה טוב. ואם לאו, יזכור לו אביו מקום באוטומוביל, וייסע עד ירושלים. הגיע לירושלים, נכנס לאוטובוס של תלפיות. הגיע לסוף תלפיות, רואה בחורים ובחורות, יוצאים לרמת רחל, מהלך עמהם עד שמגיע לשם. אין, זה תיאור של הדרך מיפו לרמת רחל, האוטובוס קו 7 עוד לא הגיע אז לקיבוץ, בשנות ה-30, בתחילת שנות ה-30 זה לוקח זמן, זה תיאור היסטורי אמיתי. אנשים היו יורדים בתלפיות והולכים ברגל עד הקיבוץ. נגיע לסיפור של קו 7, שאלתי אותו מרוצה משיבתו, אני שואל את ש"י עגנון שואל את דניאל, האח של מי שנפל פה, האם האבא מרוצה? שאלתי אותו מרוצה הוא מישיבתו, מרוצה הוא מחבריו. אמר דניאל בך, בנו השני של שלמה, אם לחברים הצעירים, הרי הוא גומר עליהם את הלל, שכולם אוהבי ישראל וגומלי חסדים, ועוסקים בישובה של הארץ, ומדברים בלשון הקודש, דיברנו על זה, ומפרנסים את הוריהם בכבוד ונותנים להם דירה ומזונות ומלבישים. ואם לחברים הזקנים, כלומר להוריהם של הצעירים, סדנה של ארץ אחד הוא. והם מתקוטטים בבית כנסת כמו בגולה. אז סדנה של ארץ הוא, כן. יהודים. אז באמת, עוד פעם, לא לעשות אחד לאחד, אבל בקשי קיבוץ רמת רחל רואים את זה בסיפור של עמנואל בר חיים, כן עוסקים מאוד בשאלה איך מביאים את ההורים שלהם מברית המועצות. אנחנו מדברים על הפלג הימני, כמובן שלא אוהב את ברית המועצות, ומבין שצריך להעיף משם, לא לנסוע לשם, אלא להעיף את ההורים משם, להביא אותם לכאן, וקולטים פה את ההורים בארץ. זה בהחלט תופעה שקיימת. בן חרוד הביאו הרבה, והיה מטבח כשר להורים. כן, זה אותו גדוד. כן. אותו צבא חשובה. אותה חשובה, אותו גדוד, וזה כן מתואר.
שלמה בך וירוחם בך זה לא דמויות אמיתיות, כמו שאני יודע, והמרחק ביניהם, שגם בכל זאת עושה את זה כמו הכירות, אבל כן, זה משהו שמאוד מאוד חשוב להם, ולא כל הקיבוצים עושים את זה. זה לא תופעה כל כך נבוצה, שעמנואל בר חיים ניגש למשה לבריטי כמה פעמים ומתעקש על האישורי העלייה להורים שלו, זה לא כולם עשו את זה. בטח לא בשנות ה-30, כשלא דמיינו, בתחילת שנות ה-30, כשלא דמיינו שצריך ממש לברוח ממקומות, זה דורש איזושהי חשיבה, ו... שי עגנון, הוא גם מתאר איך הוא מגיע לרמת רחל, כעצמו, מתאר לעצמו, אני גם מבקר ברמת רחל, לא רק מבקר בגולה. כשבאתי לרמת רחל וראיתי שהכל עסקים מישיבה של ארץ, אמרתי לי, הכל עסקים מישיבה של ארץ ואני לא עושה כלום. זה כאילו האבא, שלמה בך, מתאר לשי עגנון. ביקשתי שיעשו לי מלמד תינוקות וחזן במניין שלנו, אבל זקנים, אין להם צורך בחזן קבוע, שכל אחד יודע לעבור לפני הטבעה. ותינוקות, מורים יש להם, ואינם זקוקים לאותו זקן. אני חושב שאולי... יש פה איזושהי אמירה מורכבת קצת על הקיבוץ מצל שי עגנון, לגבי היחס למה שמגיע משם. שי עגנון כאיש העלייה השלישית, בניגוד אולי לרוב אנשי העלייה השלישית, הוא יהודי אדוק, דתי, מיסטיקן, והאהבה שלו לרמת רחל היא עצומה. כשרואים בעיתון של רמת רחל, בעיתון השבועי שיצא באותם שנים, לפני קום המדינה, השבת יהיה פה שי עגנון ויקריא מספרו החדש, זה לא איזה משהו נדיר. הוא היה שם מבקר הרבה, אבל עם זאת הוא מתאר פה איך הוא מבקר ופוגש את אותו דמות של זקן, ואני חושב, הוא בכל זאת אומר משהו לגבי היחס לתורה שמשם. היחס לאנשים מצוין, קולטים את האנשים, אבל היחס לתורה שמשם אולי קצת אחרת, שי עגנון נותן לנו תשובה קצת מורכבת לסיפור. ואנחנו באמת מגיעים לסיפור של הקמת הקיבוץ מחדש בשנות ה-30, בונים בתי אבן, בונים בניינים, והקיבוץ גם פורס את כנפיו. העבודות בקיבוץ כוללות שליטה כמעט בלעדית על עבודת הסבלות ברכבת, מסעות, סחורה, מכל סוג שהוא. היו מגיעים לירושלים ברכבות ולא במסעיות, למרות האיטיות המפורסמת של הרכבת, לסחורה והספקה זה לא משנה, 6 שעות, 3 שעות, זה לא כזה משנה. ומסעיות אז לא היו מספיק גדולות, לא היה קל לעשות קו מסעיות שיחסה את המרחק הזה מהמרכז לירושלים. סחורה מגיעה לרכבת, וברכבת מחכות מסעיות של קואופרטיבים. היה קואופרטיב מיוחד של אנשי רמת רחל, חציו בבעלות הקיבוץ וחציו בבעלות, אני חושב בעיקר קורדים שחיו בירושלים, והם ביחד פועלים וכובשים את העבודה בקיבוץ, ברכבת, וממש דואגים לכל ההספקה, גם בחורף, בשלג, הם יעבדו שם, יחכו לרכבת ויעלו הספקה ויפזרו אותה בירושלים. מתארים, אם תאר לכם, אחד מהחברים היה לו מספיק שכל לבוא ליום שלג הזה עם קוניאק, כי אחרת הם לא יסודים את היום הזה. וגם מעבירים כל מיני דברים, לא רק לירושלים עצמה, גם לאזור ים המלח. כאשר הם משתלטים בהתחלה, מה זה משתלטים? זאת אומרת, קובעים עצמם כמונופול, כגוף מרכזי שמוביל את ההספקה, להספקה למפעל האשלג, למשל חומרי נפץ, שצריכים להגיע למפעל האשלג. שנות ה-40 לא תמיד החומרי הנפץ היו מגיעים ליעדם, כל מיני הסדרים כאלה ואחרים היו מגיעים, וחוץ מלספק את ההספקה, להיות אחרים על קו ההספקה שמביאה מהרכבת הישנה למפעל האשלג, בהתחלה בצפון הערבה ואחר כך לסדום, כשמקימים את המפעל השני בסדום, מנואל בר חיים מתעקש להוביל קו בגדוד העבודה, שהם אלה שיבנו את המקום. זאת אומרת, אנחנו נכבוש שם את העבודה, וזה מאוד מאוד חשוב, וזה גם ויכוח מאוד מאוד לא פשוט, כי הם אנשי גדוד העבודה, קשורים לתנועות השמאל ולמפאי ולהגנה, ומייסד חברת האשלג הוא איש אצל, חבר אצל. חזרנו לוויכוח הזה, מה שהתחלנו ברחוב ביתר בין האצל, זה מאוד מאוד לא פשוט. עמנואל בר חיים הולך על זה. זאת אומרת, אנחנו נעבוד ונכבוש שם את השממה, וגם משתתף בהגנת המקום. יוצא לתקופה לגור באזור מפעלי המלח בסדום, ועוזר גם להגן על המקום, אבל גם משתמש בקלף הזה של חבר'ה, זה החבר'ה של האצל, אם אנחנו לא נהיה שם, מי יהיה שם? אז גם משתמש בקלף, אבל מה שאני רואה בספר שמענו לחיים, יש שם אמביוולנטיות לגבי יחסיו עם הימין, לא ניכנס, זה לא המקום מכנס, אבל בהחלט כיבוש העבודה, אנחנו מסתכלים פה על כיוון ים המלח, ואנחנו באמת עוד מעט נעבור דרך שכונת ארנונה שמשקיפה על ים המלח, ושימו לב למרחב הזה, כבר אנחנו נוצרים פה. תלפיות, למה היא נקראת ככה? כי היא צופה על על תלפיות. ארנונה נקראת ככה כי היא צופה על ארנונה. רמת רחל כי היא כמעט צופה על, שימו לב למרחב שלנו, מרחב גבוה בירושלים, כל השכונות פה נקראות על שם מה שהן משקיפות עליו. מעניין. לא כמעט כולם, כן? בכוונה שמעתי את הדוגמאות שלא עוזרות לי. אבל זה גם חלק מהסיפור.
ואני חושב שהסיפור הגבוה פה מאוד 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 מתקשר להרבה דברים שנראה אחר כך. הגיאוגרפיה הקדומה תמיד לוקחת, תפס תפקיד. היום קשה לנו לתפוס את הגיאוגרפיה הזאת, אם נכנס לסיפורי שי עגנון שמתאר את האנשי תלפיות הראשונים שעוברים פה עוד לפני הבנייה של השכונה ורואים פה את הנוף מסביב. כשאנחנו מטיילים בירושלים, גיאולוגיה, גיאוגרפיה, קצת נבנחים את, אנחנו מוקפים בבתים, אבל הרמה הגבוהה הזאת משמרת את זכרה בכך ששלושת השכונות, הנקודות המרכזיות ברמה הזאת, מציינים את העובדה שהן משקיפות. וזה חלק מרכזי שעוד נדון בו בהמשך. דיברנו על שי עגנון ועל הקשר לקיבוץ. נאמר עוד משהו אחד על הקיבוץ, על הבנייה שלו, אז אמרנו שהם עובדים במפעלי האשלג, הם עובדים בתחנת הרכבת, נגיע גם לסיפור, הסיפור מעניין לתחנת הרכבת בהקשר הזה ולבווינגרדים. הם מקימים מאפייה, מקימים רפת ולול לתובת נשי ירושלים, מכבסה שמחבסת בעיקר למוסדות בירושלים, כמו מסעדות, דברים כאלה, ומעבירה חזרה, יש רכב שעושה את הדרך הזאת הלוך ושוב בשביל לחלק את הלחם ואת החלב ואת הביצים וכל דבר שמגן, שעוזר לירושלים. אם ירושלים צריכה חלב, היא צריכה ביצים, אנחנו נדאג לזה. זה לא רק לבנות את ירושלים, זה באמת לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות טובה לטובת העיר. כשכמובן יש גם הרצון לעשות חקלאות, אם זה כרם, הזכרתי לפני, שלפני תרפת היה להם גם שדה טלטן לפרות, היה להם גם עגבניות. אני אזכיר את זה בכל זאת, למרות שזה כבר הפרק הקודם, אבל יש סיבה שהם מגיעים לרמת רחל, כשהם בונים מחדש את רמת רחל אחרי מראות תרפת, הם רואים את רוב החקלאות ואת הכל הושחת, אבל משום שדה העגבניות זנחו. הפורים לא ניגשו לשדה העגבניות, למרות שכל דבר אחר שהם יכלו לקצור מהאדמות של רמת רחל הם קצרו, לחודש המתאים. ואז כשהם חוזרים מהניסיון להציל את מה שאפשר להציל מרמת רחל, הם חוזרים גם עם משאית מלאה בעגבניות. היה להם אוכל טוב לכמה ימים לפחות. אז זה גם משהו שקורה בהקמת הקיבוץ. מקימים, אמרנו, מפעלים שונים, גדולים, הקיבוץ הולך והתרחב. הוא יקבל גם אנשי עלייה חמישית מקיבוצי הכשרה בפולין, והקיבוץ יגדל ויגדל, אנחנו נגיע גם לזה. ואני לא סתם הזכרתי עלייה חמישית, כי כשהקיבוץ גדל וגם מגיעים אליו אוכלוסיות שונות, מתחילים סדקים, שזה גם חלק מהסיפור של הקיבוץ שמלווה אותו. סדקים. עלייה שלישית ועלייה חמישית, אנשי הגדוד, לא אנשי הגדוד, גם בספר שמענו בר חיים, הוא מציין, תוך כדי שהם גרים ברמת רחל, עכשיו אני כבר לא קורא לזה התיישבות, אני כבר קורא לזה רמת רחל, כי זה כבר השם שנכנס, גדוד העבודה רמת רחל. גם ביומן שלו הוא מדבר על השפות של הקיבוץ, אז הוא מדבר על השפות של הפלוגה. הפלוגה כבר לא קיימת. אין יותר פלוגה אחרי שנות ה-20, אבל הוא ממשיך לדבר על הפלוגה, ממשיך לדבר אולי, נקודה שהוא צריך לחקור אותה, האם למרות שהגדוד והפלוגה כבר אינם לחלוטין, האם עדיין הקבוצה שנקראת פלוגה משמרת את זכרה בתוך רמת רחל, האם זה משאלת לב שאימנו על ברכים ביומן שלו, האם הם באמת משמרים את הזהות, ועד כמה זה משפיע על הסדקים, זה גם חלק מהסיפור. אבל הקיבוץ ילך ויגדל, יגיע ליותר מ-200 חברים ערב מלחמת העצמאות, יותר מ-200 חברים ועוד 200 ילדים. ילדים זה לא חייב להיות מתחת לגיל בגרות, זה אומר, ילידי הקיבוץ שלו לא יתקבלו לחברות עצמאית משל עצמם, כן? וגם אם, אני מניח שגם אמנון רוחין שהיה בן 20, לא היה חבר קיבוץ בנפילתו. אבל יותר מ-200 חברים בעלי זכות הצבעה ועוד 200 ילדים ונערים שגרים בקיבוץ. אחד הקיבוצים הגדולים בארץ באותו זמן. רק כדי להסביר את מה שקורה לו אחרי תש"ח ואת כל התהליך שהוא יעבור, רק לפני 3 שנים הוא חזר לגודל הזה. הגודל שלו בתש"ח היה יותר מ-400 איש, חברים ותושבים, כאילו חברים וילדים, ועם כל התפוחות שעבר עליו בתש"ח, רק לפני 2-3, לא זוכר את הדרך המדויק, אני יכול לשאול את ג'וחה, ותגיע לקיבוץ היום. מה? לא, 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 זה טרגדיות שעברו לקיבוץ, הוא הסתמק. הוא נגיע לזה, הוא הסתמק, ולקח לו המון שנים. אבל הם היו מעוניינים לקפל? כן, כן, לא תמיד עבד. זה סיפור מאוד מאוד קשה, אנחנו נגיע גם לסיפור הזה, אבל רק תסכם את הפרק הזה שנקרא 1930-1948, שההתפתחות של הקיבוץ, שהוא מתפתח, נהיה קיבוץ חזק מאוד, עשיר מאוד. תחשבו על זה, קיבוץ שהצליח להתבסס בשנות ה-20, בעצם פועל פה לאורך כל שנות ה-20, ומצליח להתבסס מחדש בשנות ה-30. ובהקשר הזה, הקיבוץ הזה, יש בו שני תאריכים שמאוד מאוד חשובים בו, לפחות מהקריאה שלי. תאריך אחד שמאוד מאוד חשוב בו, זה תאריך אחד שמאוד מאוד חשוב בו, זה י"א באדר,
שבו עושים פעולות של גדוד העבודה, מביאים את הצופים מירושלים כל שנה לעשות פעילות חקלאית בד' באדר לציין זכרו של טרומפלדור, שעל שמו נקרא הגדוד והתאריך הזה חשוב בו, ופסח שמציינים אותו, ופסח עוד יחזור בהדרכה שלנו כמה פעמים. כל שנה כותבים אגדה. גם ב-26, כשהם מחולקים בין ההתיישבות לבין רטיסבון, כותבים אגדה, ועמנואל ברכים נוסע בין היתר הלוך ושוב ערב פסח כדי להכין את האגדה לאותו פסח ב-26. אבל זה מתוך האגדה של 38. 9 שנים אחרי תרפ"ט, הקיבוץ מתבסס, ערב המלחמה, ערב הטרגדיה המתמשכת, וכך הוא כותב. אגדת רמת רחל 1938, זה גם קיבלתי מג'וחה אבי יאיר אנגל ששלח לי את החומרים האלה. עבדים היינו בארצות גלותנו. החזיון הגאולה העיר לנו באפלת השיעבוד. והנה קמנו ועלינו. נס הרימונו. חיי שוויון וצדק, שיתוף ואחווה. והתלכדו בוני החברה החדשה. קם גדוד העבודה לשמו ולזכרו של יוסף הגלילי. ופלוגותיו נפוצו לבניין הארץ מכפר גלעדי, קראנו אותו, ועד ירושלים. ונחצוב מסלעי ירושלים. בנינו אותה והרחבנוה. ונחמה אל קרקע המולדת, ותל חימול פני החרמון, ותל יוסף מול הגלבוע, קמה רמת רחל מול פני המוריה, ונוכח שדות בית לחם, וקבר רחל הם העם. עבדים היינו אך לא נהיה עוד, כי הכנו שורש באדמתנו, ונשלח ידינו בכל עבודה קשה. ומסלע ירושלים חצבנו לנו עוז. גז וקרן אותנו, וניבן רפתות לבהמתנו, ולולים לבעלי הכנף, ובתים הקימונו לציבור וליחיד, לזקננו ולילדינו, כן ירבו ויפרצו. וגם בימי המצור והדמים, כשלא מש השלח מן היד, לא פסקנו בנינינו, ועוד ידינו נטויה. אכן חזקה המערכה לעומתנו, מן המערב התנתנו בלי הבליעל, וזכור נזכור את אשר עשו ליקר חברנו, סוכל זממם, ואם בנופלים נפל יעקב הגיבור, יזהיר נס הגבורה שבעתיים. עבדים היינו אך לא נהיה עוד, זאת נגיד לנו לבננו לדור ודור. יעקב נהרג בצפון, ממש סמוך לאירוע הזה. 1938, הוא נהרג בעלייה ל... חניתה? כן? עכשיו אני מקווה שאני באמת מדייק, אבל 1938, גם ההזכור שלו פה בהגדה מזכיר אותנו, מחבר אותנו לחניתה, אז אני מקווה שאני מדייק, אבל אני תמיד אומר לבדוק אותי, כי תמיד צריך לבדוק. ויעקב ייקבר ברמת רחל, הוא לא חבר קיבוץ ככל שאני מבין, אבל הוא מאוד קשור לקיבוץ, הוא ייקבר ברמת רחל, והשם יעקב גם יחזור אחר כך בתש"ח, בהקשר של הקרבה לבית הקברות. אנחנו נחצה את שכונת ארנונה ונעצור איפשהו בדרך, ננסה להבין קצת את המרחק בין השכונות לרמת רחל. יש בדרך איזשהו מקום של שירותים? אפשר לעצור במלון. כן. מזרחה של הקיבוץ, את הדובדבנים שהם שריד לתפיסה של הקרקע ב-49 והגנה על הגבול, סיפור מיוחד בפני עצמו, ואת עצי הזית של רן מורין, שמסמנים ממש את הגבול ואת הנקודה בין, בין המוצבים הירדנים, פעמון? פעמון, כן, בינינו. אני אפנה פה עכשיו ימינה ברשותכם, אנחנו נתרחק מהקו העירוני. עלתה פה הצעה שנעשה פה איזה הפסקה קצרה. יש פה בית קפה, שירותים, אפשר להתחיל לשאול אותם, אתם מוכנים להיכנס לשירותים, אבל אני מניח שאם נקנה שם משהו, אז... לא, צריך לשאול אחרת, אתם מוכנים שנקנה קפה? כן. אז... גם חברנו יאיר פרץ, שיודע איפה כל מסמך סודי וכל מידע היסטורי נמצא, ואני לא מתחיל סיור או הרצאה בלי לשאול את יאיר מה הוא יכול, איך הוא יכול לעזור למצוא משהו, שם באוצרות האלה של ארכיון המדינה. אז חלק גדול במסמכים, הוא לימד אותי איך לחפש שם ואיך למצוא את הדברים. אז זה גם חייב לתודה, ולאשתי ששחררה אותי ביום שישי הקצר ביותר של השנה. לא לגמרי, אני קמתי ב-5 בבוקר לבשל לשבת, אבל עדיין. הוא לא הקצר ביותר. מה? זה עוד 3 שבועות הקצר. זה לא יום שישי הכי קצר? לא, מבחינת השבת המוקדמת, אבל. סביב ה-20. לא, אבל השבת נכנסת הכי מוקדם היום. זה השבת ה... מבחינת מתי שבת נכנסת זה הכי מוקדם, מבחינת היום אתה צודק, כי זה זז גם בבוקר. יש הרבה משימות היום, אנחנו צריכים להדליק את הנרות חנוכה עוד לפני זה. והנרות חנוכה, בהקשר הזה אגב, אני חושב שזה סיפור שמאוד קשר לי, מה שיפה שבכל הדרכה צריך לחשוב על התאריך שבו אנחנו נמצאים. חנוכה אנחנו יודעים מתחיל בגלל הנס של הגיבורים, נכון? נס פך השמן או נס המכבים, אבל חנוכה קמה ממקומות מקורות. חנוכה הוא גם חג מאוד מאוד קדום, הרבה לפני שהיו מכבים והרבה לפני שהיה בית מקדש שני, והגמרא מסכת תענית שדנה בחנוכה
מסיינת שיש חגים מקבילים אלינו, גם של שמונה ימים, ומציין שהאדם הראשון, לאחר חטא הדת, רואה שהימים מתקצרים, מקווים לתקופת טבת, ורואה שהימים מתקצרים, ומחליט שזה בעצם העונש שלו, שהשמש הולכת ונכבט. ומה הוא עושה? קובע צום ותענית, ומדליק אור, כדי לדחות את החושך. עוברות כמה ימים, מתחילה תקופת טבת, ופתאום מה הוא רואה? היום מתארך, כן? התקופות בחודש טבת מסיינת את היום הקצר ביותר שנה שמנו היום מתארך, ואומר, עכשיו הוא רואה שהעולם חוזר חזרה. התענית הצליחה, וקובע את כל הימים שהיו תענית, ואת החג שהוא עשה, הוא חגג את הגדלת האור, גם את התענית וגם את הגדלת האור קובע כחג של שמונה ימים. זאת אומרת, גם הגמרא אומרת לנו, יש מקורות קדומים לחגים האלה, אנחנו לא עם לבדד ישכון, אנחנו קשורים למסורות האלה, מצד אחד מתנגדים למסורות הזרות, מצד שני מודים בהם. ואני חושב שהמדרש הזה וגם נספח השמן מאוד מאוד קשור לדור הזה של מקימי המדינה ובוודאי לרמת רחל. אני גדלתי בבית חצי אשכנזי, חצי ספרדי, מהראשונים שעוד היו כאלה לפני 50 שנה. ולמרות שגדלתי משפחה אנשי מעברות מצד אבא שלי, מקימי מעלות, אז רק לפני 3 שנים הפסקתי לחשוב על סבא שלי בתור מישהו שנזרק למעברה במעלות, והתחלתי לחשוב עליו בתור האיש שבנה את הבית הראשון במעלות ובנה את המכולת הראשונה שם והקים עיר בישראל. זה נרטיב שקשה לאמץ אותו, אבל תמיד גדלתי על זה שיש פה סיפור מאוד מאוד מורכב. זה לא שמאל נגד ימין, זה לא דתיים מול חילונים, הסיפור הוא מאוד מורכב, כמו שהגמרא מצלת לנו תמיד שהסיפור הוא מאוד מורכב. ואני בבית גדלתי גם על שירי הנרות הללו של חנוכה, שמציין את הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא ואת הנס לקדוש ברוך הוא, וגם על אנו נושאים לפידים, נס לא היה לנו, פח שמן לא מצאנו. וגדלתי על שני הנרטיבים האלה. אז אחרי שהיה לי ויכוח מישהו מזרם דתי אחר שאני חבר בו, שאמרתי לו, תשמע, יש שתי אפשרויות, או לשיר את אחד מהשירים, או לשיר את שני השירים, או לא לשיר אף אחד מהם. אנחנו, כן, 3 אפשרויות, נכון? אנחנו, יש לנו חלקים בעם שכבר לא שרים לא את זה ולא את זה. צריך לשמר את שני השירים, ואני אומר, הסיפור הזה של נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, אני חושב שהוא, אפשר להתווכח איתו, אבל אי אפשר להתווכח על החשיבות שלו. ועל החשיבות של אנשים שבסלע חוטבים אדם, ואם מדברים על אנשי רמת רחל, אז בסלע הם חוטבים אדם, תרתי משמע, בכל משמעות אפשרית. בגלל המקצוע שלהם, בגלל האחיזה שלהם במקום הזה. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. עצרנו ליד בכנסת שי עגנון, יש לו 2 שמות, לא יוצא לי הרבה לעבור פה, אז חשוב לי לספר את הסיפור הזה. אני לתומי חשבתי שכתוב פה בכנסת שי עגנון תפארת ישראל, כי שי עגנון הוא חסיד מהאזור של המשפחה שלי בגליציה, חסידי רוז'ין, משפחה של אמא שלי, ותפארת ישראל זה בית הכנסת שהוא כותב עליו גם בעיר העתיקה, השם רבי ישראל מרוז'ין. אמרתי, זה הגיוני, תפארת ישראל. יש בתי כנסת שבונים פה לזכר בתי כנסת בעיר העתיקה, עכשיו תפארת ישראל בונים אותו מחדש, שי עגנון. מתחבר לי הגיוני. הסיפור של מבנה הזה הוא גם מאוד מאוד מורכב. בונים את זה כאן כחלק מהתוכנית המקורית של תלפיות, שבמקור שלה אנחנו צריכים להיות במרכזה ממש של העיר המתחדשת הזאת. בפועל אנחנו בקצה הדרומי ביותר של תלפיות. הבניין הזה נבנה פה עם הבתים הראשונים. יש פה עמדה של נוטרים, יש פה מחסנים של המנדט. אנחנו רואים פה גם צילומים. לאורך השנים אין פה בכנסת, ככל שאני יודע, לא מתפללים פה, עד שנות ה-70. שי עגנון גם כותב על זה שבאירופה הבתים היו לובים ובתי הכנסת מפוארים, ופה בתלפיות בתים מפוארים ובתי הכנסת לובים. הוא מתלונן על תושבי השכונה שלא לא מתעקשים לבניית בית כנסת. זה נשאר מחסן של האוניברסיטה ומחסן של העירייה עד שנות ה-70, ויש מאבק של התושבים לקבל חברת המבנה שהמנדט לקח להם והעביר לעירייה, וחד גדיה חד גדיה. מבנה אבל היסטורי בהחלט. ומיד לאחר פטירתו של שי עגנון, אני דיברתי פה עם אחד המתפללים לפני שנה שהם צריכים לציין 50 שנה לקבלת המבנה חזרה, כי מיד אחרי פטירתו של שי עגנון, עוד לפני שמתחילים לשפץ את הבניין, כבר בראש השנה מתפללים כאן, וטדי קולק מחזיר להם את המבנה. ראש העיר מחזיר להם את המבנה, כי לא יודע מה יחסו של שי עגנון הם מאוד טובים, אבל אחרי פטירתו של שי עגנון אין ברירה, חייבים להחזיר את הבניין, אי אפשר להמשיך למשוך את העניין הזה, כי באמת הבניין שייך למתפללים פה. ואז תהיתי, למה קוראים לזה בית כנסת תפארת ישראל שי עגנון? פניתי לראובן גפני שהסביר לי את הסיפור, והסיפור הוא כזה, הם בונים פה בית כנסת, רוצים לקרוא לו שי עגנון, תושב השכונה שדיבר כל השנים על הצורך לבנות מחדש בית הכנסת של השכונה ולהתפלל במקום ראוי, לא סתם בצריף שהיה להם בשדרה המרכזית של העצים בתלפיות.
ורוצים מכל מקום שהיה עגנון, אבל עם כל התלאות שעברו בשכונה הזאת, ובשנות ה-70 אנחנו עוד לא... אנחנו עדיין בקצה של, של ירושלים בשנות, בתחילת שנות ה-70, ועוד לא... המרכז שהוא היום, אין להם כסף לשפץ את המקום ולרהט אותו. ובית כנסת בקנדה, בטורונטו נסגר, ואומר, אנחנו ניתן לכם את כל, כל התחולה של בית הכנסת, נשלח לכם לפה, תקחו את זה לפה. אבל יש לנו תנאי. אנחנו לא רוצים לסגור לחלוטין בית הכנסת שלנו ב... אנחנו סוגרים בית הכנסת בטורונטו, אבל לפחות שישאר משהו בית הכנסת, תקראו לבית הכנסת שלכם פה, בתלפיות, על שם בית הכנסת שלנו, תפארת ישראל. אז עכשיו תגידו, זה שי עגנון, תפארת ישראל, מה עושים? עושים גם וגם, נגמר הסיפור. כנסת תפארת ישראל, על שם שי עגנון, כולם מרוצים, הכל בסדר. ככה פותרים את הבעיה. אז דוקטור ראובן גפני סיפר לי את הסיפור הזה, שהוא היה ממפעלי בית הכנסת, ולראובן גפני היה מנהג ללמוד על כל בית כנסת שהוא נמצא בו, ללמוד על תודותיו. ואם זה לא מספיק, אז הוא הולך להתפלל בבית הכנסת אחרים כדי ללמוד גם על תולדיהם. ומי שזוכר, לפני 15 שנה היה מסתובב בירושלים כל שבת וכותב טור בעיתון בכל העיר על, ה... על בתי הכנסת שהוא מסתובב בהם, אבל זה היה בית כנסת שהוא ממש גדל בו, אז את תולדותיו הוא מכיר. ז'קי לוי היה כותב את זה. ז'קי לוי. יש גם טור של ראובן גפני. שלום יעקב קראו למדור. יש גם טור של ראובן גפני. אולי לא בכל העיר, אז אולי נדבר בזה? לא, ג'קי החליף את ראובן. ג'קי ראובן עשה לנו את השיעור על שוערי חסד. כן. על בתי כנסת ושוערי חסד. אני בטוח שראובן גפני כתב על בתי כנסת והסתובב ביניהם גם פח הזה לספר. זה אותו ספר? כן. זה הספר היחידי שיצא לו במהדורה שנייה ביד בן צבי. רצינות? כן. אוקיי, לא ידעתי זה. אז אנחנו מתקדמים, אנחנו נמשיך בדרך לרמת רחל. תקציר הפרקים הדומים, דיברנו על ההתפתחות של רמת רחל לאורך שנות ה-30 וה-40, ואיך היא הופכת לקיבוץ מאוד מאוד מבוסס. אנחנו נתחיל מכאן, נתחיל קצת עם נעבור קצת לדבר קצת על גיאוגרפיה, איפה אנחנו נמצאים כשנתקדם לכיוון רמת רחל, ואז נתחיל לדבר על הצרות שהן מתקדמות כאן. אז בואו. זה נבנה כבית הכנסת, כמו שאני יודע, זה נבנה כבית הכנסת. אני, מה שהצלחתי לברר, לא התפללו פה. זה נבנה כבית הכנסת והפקיעו אותו הבריטים? בריטים הפקיעו אותו, ואז הפך למחסן, ואז עיריית ירושלים גם הפכה את זה למחסן, ובעצם שטח משוחרר לא יוחזר, אז עד שהעירייה ויתרה על המקום, זה רק היה ממש לאחר פטירתו של שי עגנון. אני עוד מנסה להבין האם בשנות ה-20 כן התפללו פה או לא. אבל... שי עגנון... מלכתחילה זה היה על שמו? לא, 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 לא. זה אחרי שהוא נפטר, המקום חוזר לרשות הקהילה. אחרי שהוא נפטר, ואז... אבל הוא נאבק על המקום, איזה... נתקע בית כנסת של עגנון. אגב, פתאום שמתי לב... היה בית כנסת לפני שהעמדת תפקיד? זה נבנה כבית כנסת, אני לא בטוח שהתפעלו פה. אני מנסה להבין אם התפעלו פה או לא, אבל זה ודאי נבנה כבית כנסת. נבנה כבית כנסת, אבל לא בטוח שזה הגיע לפרקו. לכל שאני יודע, לא. בוודאי לא מאז... בוודאי מאמצע המנדט עד שנות ה-70 לא התפעלו בו. מה שאני יודע. אני צריך לחפש עוד לבדוק את זה. אגב, פעם ראשונה שמתי לב עכשיו, פעם ראשונה שאני פה ואין אוהל. אין אוהל קורונה. בינתיים. אין אוהל קורונה, אני אומר, תמיד היה פה שנתיים אוהל קורונה והתפעלו פה בחוץ. לפני חודש הורידו אותו, זהו, אני... שמתי לב לזה עכשיו, ש... כן. אבל היה פה ממש... מחסה מאוד מרשים, מאוד גדול. אנחנו הולכים לאורך שכונת ארנונה, הרחוב נקרא על שם לב יפה, גם חבר של אנשי רמת רחל, מבקר שם לא מעט. מקום העבודה שלו נמצא בבניין שהם בנו אותו, במוסדות הלאומיים, שם הוא גם נהרג בפיגוע, אבל בוודאי חבר שלהם, וזו שכונת ארנונה. ויפה מאוד שמו מצא שימור אתרים שלט כאן, את השם ארנונה, תלפיות, בניין מלאכה, כדי שנדע שאנחנו הולכים לאורך שלוש שכונות שונות, ולא כמו שהיום אומרים ארנונה על כל השכונה, מהספר המסורתי עד לפה קוראים לכל השכונה ארנונה. אני חושד שזה קשור באותה מעברה שעמית הזכיר בהתחלה, ברגע שהמעברה קיבלה את השם תלפיות, אז אולי איכשהו העדיף לעשות בידול. אני לא בטוח, אני לא יודע, אולי זה קצת לשון הרע, אבל יש לי תחושה שזה הסיפור. אני כבר אומר, אנחנו מתקרבים לקצה גבול השכונה של ארנונה. עוד 100 מטר נגיע לקצה השכונה, מכאן ואילך אנשי רמת רחל היו צריכים תמיד ללכת ברגל מהתחנה כאן של קו 7, שעדיין נוסע כאן. אני הייתי נוסע הרבה בקו הזה גם בתקופות יותר מאוחרות בחיים שלי.
כי אני חושב שכמעט כל מישהי שיצאתי איתה למדה מדרשת טינדנבאום בשלב כזה או אחר, אז איכשהו תמיד הייתי מסתובב כאן. אבל קו 7 היה מגיע עד לכאן בשנות ה-30, ואנשי רמת רחל היו צריכים ללכת ברגל לאוטובוס או לקחת אופניים למרכז העיר, ובאיזשהו שלב לאנשי רמת רחל נמאס ללכת ברגל מהתחנה של קו 7 פה בארנונה, ואנשי רמת רחל עולים על אוטובוס יום אחד, חוזרים ממרכז העיר מהעבודה שלהם, אולי חוזרים מתחנת הרכבת, בעבודה שלהם עולים קו 7, ומגיעים לארנונה, והנהג אומר, טוב, הגענו לתחנה האחרונה, ואומרים, לא, אנחנו לא יורדים, אנחנו רוצים להגיע לקיבוץ. קו 7 של חברת המקשר. והוא נוסע חזרה, טוב, ממשיך, נוסע חזרה למרכז העיר, וחוזר חזרה לארנונה, אומר, הגענו לתחנה האחרונה, לא, אנחנו לא יורדים, אנחנו רוצים להגיע לרמת רחל, די. וככה הלוך ושוב האוטובוס נוסע בין ארנונה למרכז העיר, עד שהנהג כבר די, לא יכול יותר, לוקח אותם לרמת רחל, והקו מוארך באופן רשמי. חברת המקשר מגיעה לרמת רחל, אמרנו, יושבים פה מאות אנשים כבר בשנות ה-30 ו-40, ואנשים גם מבקרים במקום, אז באמת הגיע הזמן, אבל זה... עד שהם לא השתלטו בכוח על האוטובוס ואמרו לו שהוא חייב להגיע לרמת רחל, זה לא קרה. ככה משנים עובדות בשטח, גם בתחבורה ציבורית. אז זה חלק מהסיפור. שימו לב, אגב, שכונה באמת מאוד מאוד צרה, בין דרך חברון מימין לנו, ומצד שמאל אנחנו רואים כבר את המדרון שהפוך להיות אחר כך האדמות החקלאיות. שכונה גם היא סובלת בתשח, גם היא ננטשת, והחזרה לשכונה לא הייתה פשוטה, זה כבר נושא סיור אחר. החזרה לשכונת ארנונה אחרי תשח גם לא הייתה פשוטה כל כך. לא כולם רצו לחזור, והשכונה לוקח זמן עד שהיא מתפתחת. ואנחנו מיד מתקרבים לקצה של השכונה, מדרשת לינדנבאום, שיושבת פה הרבה מאוד שנים, ממש מהווה הקצה ההיסטורי של השכונה, ואז נוכל לראות את המרחק שעוד נשארנו להגיע עד לקיבוץ. וכל הדרך אני מציע להסתכל שמאלה מדי פעם, לראות את הנוף של הארנונה. אני אגיע לירושלים. כן? אבל אני אגיע לחיתר את זה. יש לו הרבה רעיון. תקלו אותך. זה בחור, זה לא יפה.